את זה על הסרטון מחשב. אז רגע עוד אחת, טוב, אז הכנה רוחנית לחג שבועות, איזה כיף לנו על ההזדמנות הזאתי. אני ממש ממש שמחה וחיכיתי לזה ממש. אה, רגע, נעביר את זה, שקופית. אז לפני שאני מתחילה לדבר על שבועות, אתם רואות את המסך, כאילו רק את כן, כן. המצגת? כי אני לא יודעת מה אתם רואות. טוב, אנחנו רואות ממש מהמם את המצגת. רואים מדהים. מושלם, רואים מושלם. חיים. אז אנחנו רואות פה כאן תמונה של הצנחנים בכותל. אמרתי, אני לא יכולה שלא להתייחס ליום ירושלים. אמנם רובנו נראה לי לא חגגנו את זה בבית ספר ולא היה מספיק גבוהה, לפחות אצלנו, שזה קצת ביאס אותי, אבל חגגנו את זה קצת לפני וקצת אחרי. באמת זה יום שהוא ממש ממש מיוחד, ולי באופן אישי הוא נתן הרבה הרבה כוח, ואני אסביר גם למה. באיזשהו מקום המרחק הזה בשליחות, המרחק מהארץ, שאני רואה חדשות והכל בפייסבוק והכל כזה מרחוק, הכל נראה הרבה הרבה יותר קשוח, וכאילו נשרפה המדינה ולאן נחזור ואיזה פחד, כלכלית, ביטחונית, הכל כאילו מלחיץ. ואז פתאום ביום שלישי שחזרנו לבית ספר הראיתי לתלמידים את הריקוד גלים של תשפ"ה. לפני יום ירושלים הראיתי להם את של שנה שעברה, וביום שלישי הראיתי להם את של השנה, ואמרתי וואי, כאילו הנה עם ישראל השמח, והנה עם ישראל היפה והמאוחד והמלא באהבה, וזה היה כל כך כיף לראות את ההמונים המונים שרוקדים בכותל, מחובקים ושמחים, ואתה אומר היי, אז יש לי מדינה, והכל בסדר, והכל יהיה עוד יותר בסדר, ואיזה מרגש זה, זה נתן לי המון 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 כוח ותקווה להמשיך ולהתפלל ולקוות ולדעת שהכל עוד יהיה הרבה הרבה יותר טוב מעכשיו. והתמונה הזאת של הצנחנים שבחרתי להביא זה בעקבות קטע מהמם של חיים חפר שנפגשתי איתו וממש ממש ריגש אותי עד דמעות. הבאתי רק את הסוף שלו כי הוא נורא ארוך. והנה הם כאן מביטים עליו בכאב המתוק והדמעות יורדות והם מביטים זה בזה נבוכים. איך זה קורה? איך זה קורה שצנחנים בוכים? איך זה קורה שהם נוגעים, נרגשים בקיר? איך זה קורה שמן הבכי הם עוברים לשיר? אולי מפני שבחורים בני 19 שנולדו עם קום המדינה נושאים על גבם 2000 שנה. והקטע הזה ממש ממש נגע בי וריגש אותי, והסביר לעצמי כזה את כל לפעמים אני אומרת לעצמי, מאיפה התעצומות המטורפות של החיילים שלנו? מאיפה התעצומות נפש הבלתי נתפסות לא פחות של אנשים כמו שרי למשל וכמו עוד שליחות רבות וטובות שכאן, אני לא יודעת על כולם, שירה, אני יודעת שאת גם, באמת נשארות בעורף בלי הבעל בבית, והכוחות של האימהות ששולחות את הילדים שלהם, והילדים של החיילים שנשארים בבית, ואנחנו מרחוק שמתפללות ופועלות למען עם ישראל, כאילו מאיפה הכוחות האלה להפוך את הבכי שלנו לשיר, לתפילה, לפעול, לעשות, כאילו מאיפה הכוחות האלה? ואני אומרת אולי גם אנחנו, לא אולי, בטוח, גם אנחנו, החיילים שלנו, ואנחנו נושאות על הגב שלנו את 2000 שנה האלה, את 3800 שנים האלה, שזה בעצם כל ההיסטוריה שלנו, והחיבור לאבות ולאימהות שלנו, לבית מקדש ולכל המורשת היהודית שהיא זאת שנותנת לנו את הכוחות. יצא לי לחשוב על זה בשבת, דיברו על זה קצת, על איך שברוסיה ובאוקראינה ישר שהתחילה המלחמה, הדבר ראשון שעשו זה סגרו את הגבולות, לא כדי שהאויב לא יפלוש, כדי שהחיילים לא יברחו. ואצלנו הפעולה הפוכה, ומרגש בטירוף שהגבולות נסגרו, השמיים סגורים, אבל כמויות של חיילים נלחמים בגייט לעלות לטיסה, ואל על מביאה מטוסים, ויצא לי לדבר עם בן דוד שלי שהיה בטיול אחרי צבא במקסיקו, כולו כאילו עף על החיים, סיים 3 שנים, שקרא את הצורה, ומה הדבר הראשון שהוא עושה כשהוא שומע את זה? חודש אחרי שהוא השתחרר, הוא שומע במקסיקו שהתחילה מלחמה, הוא עוד לא קיבל גיוס, עוד לא כלום, הדבר הראשון שהוא עשה זה רץ לשדה תעופה והתחנן לאל על שיעלו אותו וישב על הרצפה וכאילו לא משנה מה, אני מגיע להילחם עם החברים שלי, היי שירנו, שלום. וזה מטורף, ואתה אומר מאיפה הכוחות של הבן אדם, מאיפה הכוחות של האלפי חיילים המטורפים שלנו שהשם ישמור אותם. אז הכוחות האלה אני חושבת באמת מ2000 שנה על הגב שלהם, מההבנה שכאילו אין לנו ארץ אחרת, אין לנו עם אחר, יש לנו חובה היסטורית מטורפת, והירושלים הזאת שבעצם היא בלב של כולנו, הבית מקדש הזה שהוא בלב של כולנו באמת נותן לנו את הכוחות להמשיך ולהילחם גם פיזי וגם נפשי על הארץ שלנו, על הערכים שלנו, על המורשת שלנו. ומלחמת שחרור ירושלים זה בעצם
ירושלים זה הלב של עם ישראל, כמו שאברהם פריד בשיר שלו אומר, ירושלים שבלב, אני אומרת ירושלים היא הלב בעצם, ממש. ומה שמיוחד יצא לי ללמד בדיוק היום את התלמידים שלי על הבנים של יעקב, על השבטים, חלוקה לנחלות, שכל אחד קיבל נחלה, חבל ארץ אחר, וכל שבט עם דגל אחר ועם דעות שונות, אבל משהו מדהים לגלות ולשים לב אליו, שירושלים לא חולקה לשבט ספציפי, ירושלים שייכת לכולם, וכל אחד ואחד מעם ישראל יש את הירושלים, יש את הלב הזה שפועם, את הבית מקדש הזה בתוכנו, את הנשמה הזאת, את הירושלים הזה, שהוא באמת של כולם, לא של הימין, לא של השמאל, לא חילונים, לא דתיים, לא חרדים, לא דתי לאומי, אין שום מגזר ושום מגדר שיכול להגיד לא, אבל היא קצת יותר שלי, אני יותר התאמצתי עליה. לא, צר לי, ירושלים היא של כולנו, לא צר לי, כאילו שמחה לי. ואני חושבת שכשליחות, כמורות, כיהודיות בתפוצות, יש לנו עוד יותר את החובה הזאת להזכיר לאנשים ששכחו את זה, ירושלים היא גם שלך, וירושלים היא בתוכך. לפעמים ירושלים נחבאת כאילו, איך היא נחבאת? יש עליה קליפות, יש עליה הסתרות. אם אני אחשוב על המשל שהכי זמין לי, זה מנורת לילה הזאת שפה, שהיא כרגע דולקת. אם אני אשים עליה שמיכת פוך שחורה אהבה, אולי גם דקה, אתם לא תראו אור בחדר, אבל אם אני אשאל אתכם, היא דולקת? אז התשובה היא פשוטה, המנורה דולקת, אבל אין אור בחדר. אז מה? המנורה דולקת והיא מכוסה בשכבות, והתפקיד שלי זה להזכיר לעצמי, עסקה, יש בתוכך את הירושלים, והיא דולקת ובוערת ופועמת, ובכל אחד שסביבי, בשכן, בתלמיד, בחבר, במי שלכאורה לא נראה לי חבר, כל יהודי שסביבי, כל יהודי בעולם, בכל חור שהוא, יש בו את הירושלים הזאת שדולקת ופשוט התכסתה. ואנחנו צריכות ממש להוריד את הכיסויים האלה. בשבת, היה לנו שבת שגרירי קק"ל, הדוגמה שקופץ לי עכשיו ספונטני לראש, אחד השליחים, כן, הוא שליח, מורה, הוא לא שומר תורה מצוות, כנראה לא מספיק מרגיש מחובר לערכים האלה, הוא היה בעבר, והוא שיתף ככה שהבת שלו אמרה לו שיש איזה שינשינים שלימדו על ירושלים והיא רוצה לבקר בכותל, והדבר הראשון שהוא אמר לה זה כאילו, מה הקשר, מה לי ולכותל, למה שנבקר בכותל? ודיברתי איתו על זה אחרי זה, אמרתי לו, מה זה מה לי לנו ולכותל? כאילו, הכותל הוא בתוכך, כאילו, אתה זה הכותל. הירושלים הזאת היא בתוכנו ובתוך כל אחד ואחד מאיתנו, ואין פריבילגיה לאף אחד להגיד לו, אליי זה לא שייך. ואני חושבת שהיום, יותר מתמיד, כאילו, אני מרגישה את זה חזק, בתקשורת שאני מתאמצת פחות לצרוך אותה, אבל הפייסבוק משתלט ואיכשהו מתוך החרדה כאילו אני יותר פותחת ynet ויותר בשבע לראות כאילו מה קורה ומה אנשים חושבים, וזה לרגעים מחבא אותי ולרגעים אומר לי וואי אז אולי באמת הירושלים, אולי באמת הנשמה היהודית הזאת, כאילו הם משכנעים אותי, כאילו הם מנסים לשכנע, וכל האמירות הקיצוניות ששומעים מכל כיוון, אתה אומר רגע אז אולי הם לא שייכים, טוב נוותר עליהם, יאללה הוא רוצה לרדת מארץ שירד, הוא לא בקטע סבבה. לא, אבל אני מזכירה לעצמי, זה לא, אין לי פריבילגיה להגיד את זה לאף אחד, ואין לאף אחד פריבילגיה להגיד על עצמו, אני לא קשור לסרט הזה. כולנו כאחד, ממש יש בתוכנו את הירושלים הזאת, את 2000 שנה שאנחנו נוסעים על הגב שלנו, והלוואי שעדיין האור של יום ירושלים זורח, זה תקף לכל השבוע. אז כמו ששחררו את ירושלים, שהיה מלחמת השחרור לשחרר את הלב, גם אנחנו נזכה לשחרר את הלב שלנו, לשחרר את הכיסויים שצברנו במהלך השנים, במהלך הימים, כל אחת והמסלול חיים שלה, שנזכה לשחרר את זה. ונזכה לגלות את האור הזה שיש בנו, את האור של ירושלים, של הבית מקדש שנמצא בתוכי. וזה מזכיר לי שלמדתי רפואה משלימה באלימה 3 שנים, ובסוף הלימודים המרצה אלון וינג'ין לקח כל תלמיד לשיחה ואמר לו ככה מילות סיכום, נתן לו מתנה רוחנית כזאת לדרך, ואז הוא אמר, עסקה, המתנה שלי אלייך, תזכרי תמיד שהלב הוא לא מחסן, את הלב צריך לשחרר, הלב הוא לא מחסן, לא של רגשות ולא של מחשבות ולא של חרדות, תשחררי את הלב שלך, ואני ממש מברכת אותנו שהלב שלנו יצא לחופשי בשבוע הזה, לפני חג השבועות ובחג השבועות, שנצא ממש לחירות, לגאול את הלב שלנו מהמסכות והכיסויים שהתכסו במשך השנים. אז זה ככה משהו קטן על ירושלים שהרגשתי חייבת. ואני אעבור לדבר הבא, שאנחנו עכשיו ממש בדיוק השבת מתחילות את ספר במדבר, ואי אפשר שלא להתייחס לזה.
פרשה חדשה, פרשת במדבר, ספר במדבר, וזה לוקח אותי לשאול את עצמי, אבל למה ספר במדבר, כאילו, למה ספר שלם על מדבר? כאילו זה לא מספיק לכאורה מצדיק ספר שלם, בראשית, ספר עם מיליוני סיפורים, וכאילו הכי מעניין והכי עלילה מרגשת. אז למה רגע שנייה אני מאשרת עוד כמה בנות שהן מחכות? למה הקדוש ברוך הוא מקדיש ספר שלם למדבר הזה? ו, והשיעור הגדול שאני לוקחת מזה זה להבין שהמדבר זה בעצם סמל למסע של החיים שלנו. בני ישראל במסע במדבר 40 שנה, וכן מגיע לזה ספר שלם. כי המסע של החיים שלי הוא העיקר. המטרה היא לא העיקר. המטרה כאילו מה אני רוצה להשיג בכל המסע של החיים שלי. בוא ניקח את זה אלינו לשליחות שלנו, מה אני רוצה להיות, איזה אישה אני רוצה להיות בסוף השליחות, כמה נשמות אני רוצה לגעת בהם, מה הציונים של התלמידים שלי, מה יהיה אוצר המילים של התלמידים שלי, כמה כסף אני רוצה לחסוך, כמה טיולים אני רוצה לעשות, כמה אנשים אני רוצה להכיר, איזה אנגלית אני רוצה שתהיה לי, כל הדברים האלה הם מטרות שאני יכולה להציב לעצמי, אבל לא פחות חשוב, ואני רוצה להגיד יותר חשוב, הדרך היא הרבה הרבה יותר חשובה מהיעד. וכמה חשוב לעצור ולהגיד לעצמי את זה כל יום בדברים הקטנים. אני יכולה להגיד לכם שהיום בבוקר היה לי את השיחה הזאת עם עצמי. הבקרים שלי הם אתגר שאלוהים ישמור, כאילו מה נסגר עם הבקרים, ילדות קטנות, 3 בנות דעתניות ברמות, הן פיציות אבל הן מסתובבות אותי כמו סחרחורת כל בוקר, מה ללבוש ומה לאכול ואני רוצה חטיף ולא, אני לא מרשה חטיף, תקחי משהו בריא, תקחי זה, כאילו הכל מלחמות ומאבקים. והמטרה שלי היא מאוד פשוטה, בשעה 8 אני צריכה להיות בכיתה, ב7:40 הילדה במעון, אנחנו ב8 נהיה בכיתה ויהי מה, ולרוב זה קורה מקסימום 8:10 אנחנו בכיתה, אבל אמרתי לעצמי היום בדרך, עסקה זה לא חוכמה שאת ב8:10 בכיתה, זה לא חוכמה שאת ב8 בכיתה והמנהל אומר יופי עשית את זה מעולה, החוכמה היא כאילו איך זה היה נראה, תסתכלי על עצמך מהצד, ככה את רוצה שהמסע הבוקר שלך ייראה, תעשי הכל, אני אומרת לעצמי ואני אומרת לכולנו, לעשות את הכל שהמטרה תושג, זה חשוב, אבל חשוב שהדרך, שהמסע, עד שאני משיגה את 8 בבוקר בכיתה הזה, שיהיה שפוי, לא בצעקות ולא בעצבים ולא בלנשוך שפתיים של יאללה כבר, תשחררו אותי, אני באוטו, בואי, והיא הלכה בלי נעליים לגן ואני צריכה לחזור, כאילו אימא'לה, אוקיי, כאילו אני אשיג את המטרה, היא בסוף תהיה בגן, אבל איך היא הגיעה? עם איזה טראומה סתם. כאילו, כמה חשוב לשים לב לדבר הזה, שהמסע שלנו יהיה מדהים, שיהיה טוב, שנהיה נינוחות בו, שנהיה שמחות בו, שנהיה נוכחות בו, כי בסופו של דבר אתה מגיע ל-120, ואתה בעזרת השם נגיע ליעד, וכולנו נמצא את עצמנו ביום מן הימים במקום שכולו טוב, אבל איך הגענו לשם? השגנו דברים בדרך, אבל איך השגנו אותם? וממש ממש חשוב שזה יהיה במודעות שלנו, כי אני חושבת שבדור הזה יותר מתמיד, ומי שהיא צרכנית מדיה ורשתות זה אתגר שהוא עוד יותר, כאילו אני כאחת מהם שאת רואה את כל האינסטגרם, שהכל אישה עושה ככה והבית נקי, אישה עושה ככה והיא לבושה מאלף, ואישה עושה ככה והיא ירדה 50 קילו, ואת אומרת רגע אני עושה ככה ואני עולה 10 קילו, כאילו למה זה לא עובד לי? למה המסע שלי כזה איטי, ולמה כאילו, וכאילו באיזשהו מקום ה-2025 לא נותן לנו באמת להיות במסע, רק יעדים, רק מטרות, תשיגי, תרוויחי, תעשי, תספיקי, אבל רגע, הצילו, מה איתי כאילו? איפה אני? איך אני מרגישה בדרך שלי? ואני ממש בוחרת להזכיר לעצמי, הקדוש ברוך הוא הקדיש ספר לבמדבר, זה אומר שהמדבר, לפעמים זה מדבר, לפעמים זה אוקיינוס, לפעמים זה ריזורט מפואר ולפעמים זה ג'ונגל, אבל זה המסע שלי, כאילו איך אני במסע שלי, ואני רוצה, אני מתפללת להיות אישה שעושה את המסע שלה בשמחה, בנוכחות, בביטחון, עם מאור פנים, עם מחשבות חיוביות, ולזכור שגם אם לא השגתי את המטרה בדיוק שחשבתי שהיא הכי מדויקת, אם עשיתי את המסע שלי בטוב, הגעתי ב8:30 לכיתה, אבל הבת שלי קיבלה חיבוק וקיבלה אימא רגועה, זה היה שווה לי את זה, כאילו לא כל הזמן רק את המטרות, אלא לשים לב לכאן ועכשיו שאני פוסעת במסע באצילות ובשמחה, וממש ניגע בזה עוד מעט, כאילו אני חושבת שהמפגש הזה יש בו כלים מדהימים שאני אומרת וואי איזה כיף שאנחנו נלמד את זה,
לפני שנה העברתי את השיעור הזה ואמרתי, זו בעצם סדנת מודעות מזורזת. מי שאין לה יותר זמן לפלסף ולקורסים ארוכים, אז זה בעיניי סדנת מודעות ממש ממש מזורזת, לחיות את החיים בטוב, לחיות את המסע שלי בטוב ובאור. אז אנחנו מגיעות עכשיו, במסע שלנו, אנחנו מגיעות עכשיו, אוי, שכחתי משהו, רציתי לפתוח את השיעור במזמור לתודה, אני רוצה לחזור אחורה. אני ממש משתדלת גם בכיתה שלי, כל יום, אתם רואות את המסך, נכון? לפתוח כל יום, לפני הכל, במזמור לתודה. אני חושבת ששיעור הוא סוג של תפילה, וכל תפילה לקדוש ברוך הוא, כל בקשה שאני באה אפילו למנהל שלי, יש עניין לפתוח בתודה, שיפתח צינורות, שיפתח שערים, ושבאמת נגיע למקומות טובים במסע הקטן הזה שלנו, ב50 דקות שיש לנו פה ביחד. אז אני רוצה שנגיד ביחד תודה להשם על כל הטוב והשפע שהוא נותן ונתן וייתן לנו עוד, ולכל הישועות שעוד בדרך ואלה שהיו. אז אפשר להגיד את זה ביחד, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור והדור אמונתו. אז עכשיו שאמרנו את זה, באמת הכל יהיה מושלם. בואו נראה. אז חג השבועות. חג השבועות, חג גבוה, מיוחד, מדהים ומרגש כל כך. וצריך להבין נקודת יסוד ממש ממש בסיסית, שאני באופן אישי לא הייתי מודעת אליה מספיק, ולא ידעתי את זה, את האמת, עד ממש לשנתיים האחרונות. יש כזה עניין שאנחנו כל הזמן לומדות שהתורה היא נצחית. כן, התורה היא לתמיד, זה ספר קדוש, אסור שהוא יהפוך, התורה היא תורת חיים, זה משהו של נצח וכאילו אין לו תאריך תפוגה. אבל באיזשהו מקום אולי קבלת התורה היא משהו של לפני 3,800 שנה, והיא הייתה אז, וזה היה מרגש, וגם הנשמה שלי הייתה שם, אבל היא הייתה אז, לפני אלפי שנים. והנתיבות שלום בחסידות אומר דבר מדהים שהוא לא היחיד, עוד אומרים כמותו, שכמו שהתורה היא נצחית, כך גם קבלת התורה היא נצחית. שכל שנה ושנה יש ביום הזה, כל שנה ושנה יש ביום הזה, קבלת תורה מחודשת. וזה שאנחנו אומרים בתפילה ובקידוש זמן מתן תורתנו, זה לא אומר שנקבע כאין זכר ליום שבו נתן לנו הקדוש ברוך הוא את התורה. כאילו חג השבועות הוא חג זיכרון לזה שקיבלנו את התורה. לא. בכל שנה ושנה. החג הקדוש הזה הוא זמן מתן תורתנו העדנה, בו יורדים הערות של קבלת התורה ממש. וזה חידוש מטורף להבין שבעוד יומיים, עוד יומיים, ביום שני, שקוראים בבית כנסת את 10 הדיברות ואת קריאת התורה, את קבלת התורה מעמד הר סיני, זה בעצם רגע של קבלת תורה מחודשת שאני ואת וכל אחד מבני ישראל ממש מקבלים מחדש את התורה. זה מצמרר וזה מרגש וזה מרטיט את הלב כשאנחנו במודעות לזה. כשאנחנו לא במודעות לזה אז אנחנו מתהפכות לצד השני של המיטה ויאללה שזה ולהגיש את הארוחה ולחמם את האוכל ושהילדים יהיו בשקט ובלה בלה בלה. אבל באמת אם אני רגע חושבת על זה, רגע זה יום של קבלת תורה, כאילו איך אני רוצה להיות בקבלת התורה הזאת, איך אני רוצה להרגיש, וחשוב קודם כל לפני שעושים עבודה ולפני כלום, לדעת פשוט, לדעת העובדה הזאת, שגם השנה, שנה שעברה, גם השנה וגם שנה הבאה, בכל שנה ושנה, הקדוש ברוך הוא ממש נותן לנו את הרגע הזה מחדש, את המעמד הר סיני הזה מחדש, הוא בוחר בנו כל שנה מחדש, אנחנו מתחתנים כל שנה מחדש, מה נעשה עם הזוגיות הזאת, איך נהיה בקשר הזה, זה בידיים שלנו, אבל יש לנו את המתנה הזאת שנקראת קבלת תורה ממש בכל יום ויום. הנתיבות שלום אומר משהו מדהים. הנתיבות שלום אומר שחג השבועות הוא אפילו יותר גבוה מכל המועדים האחרים, גם יותר מראש השנה. ולמה? כי הרבי ממז'יבוש מדבר על זה. ויש פה את הציטוט שלו. חג השבועות הוא גבוה מראש השנה. שאם בראש השנה דנים אותנו על הגשמיות של השנה, כמה כסף, כמה בגדים, כמה בריאות, כמה בתים, כמה מכוניות, כמה וכמה וכמה יהיה לי חומר, מה הערך יש לעניינים הגשמיים, אם יהיו מעט יותר או פחות, הרי שבועות הוא יום הדין הרוחני, שבו קובעים את כל הרוחניות של האדם לכל השנה כולה. זה ממש מרגש אותי לקרוא את זה, כי באמת צריך להבין שבראש השנה של הרוחניות, שזה בעצם בשבועות, הקדוש ברוך הוא דן אותי כמה רוח תהיה לי השנה.
ומה זה בכלל רוח? כאילו, מישהו יכולה להגיד מה זה אומר רוחניות? מישהו יכולה לתת לנו, כאילו, מה זה רוח בכלל, אם בא לכם? ואז אני אשתה שלוק. מה אתם אומרות? אולי זה כאילו החיבור שלנו, אבל הצינור שמחבר אותנו, יפה, מהמם, כן. אולי. הצינור, הצינור והחיבור, החיבור שלנו והצינור שלנו לקדוש ברוך הוא לגמרי. אני אני רוצה, חשבתי כמו יום כיפור שיש דרגות שאתה עולה בהן, עד שעולים לקדוש ברוך הוא שזה 12 דרגות, כאילו אנחנו מין וואו, עולים בדרגה. וואו, אמ, כן, שכאילו כשאומרים כל פעם השם הוא אלוהים, אז נפרדים בדרגה, הקדוש ברוך הוא עולה דרגה ואנחנו מתרחקים. וואו, אני חושבת שבאותו, הוא ירד להר סיני, כאילו כמעט פנים על פנים. מטורף, כאילו הקרבה לקדוש ברוך הוא היא כמו שהיא עמתה בהר סיני. ממש, אנחנו ממש כאילו ככה, פנים מול פנים. זה ככה אני רואה את זה כאילו הדרגה הרוחנית, אומרים שבחטא האדם הראשון, אז בהתחלה הנפש לקחה יותר משמעות, הנשמה, והגוף פחות. ומה קרה אחרי שהם אכלו מהתפוח? הם התאזנו להיות שווה בשווה, ולפעמים הגוף עולה על הנפש היום. לכן פתאום הם גילו שהם ערומים, כי וואו, הגוף לא תפס, החומריות לא תפסה כל כך מקום בחיים שלהם, כי הם היו כל כך רוחניים. ואז זה התאזן שהגוף והנשמה באותו מקום, והם בעצם כל הזמן במאבק, ובשבועות יש לנו את האפשרות לעלות בדרגה מעל הגוף. מדהים, זה קיים לנו בפוטנציאל, אבל מדהים, זה כאילו יום שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני נותן לך פור בנשמה, אתה יכול לקחת את זה, אתה יכול מדהים, לא לקחת את זה. לגמרי, לגמרי, אני מרגישה ש, שאני במאבק עם הסיפור של רוחניות. וואו, ואני רואה את זה, אני רואה את זה, רוחניות, אני אחר כך אעשה משווה סוף. לקרבה לקדוש ברוך הוא. כאילו, רוחניות, מצב הרוחניות שלי, מצב הקרבה שלי לקדוש ברוך הוא כזה. כן, ווואי, זה מה זה כאילו, כמו בכל דבר בחיים שאתה צריך להשקיע בו, אם אתה לא בעלייה, אתה בירידה. וכאילו אני אומרת, אני מתבאסת על עצמי מלא, ש, שכשאני לא לומדת, ואני לא עובדת על הרוחניות שלי ועל הקרבה שלי לקדוש ברוך הוא, אז אין סטטי. זה לא נשאר כאילו בסטטי, זה צונח. כאילו אתה כל הזמן צריך לעבוד בזה. לגמרי, זה אה, שריר כאילו, אבל זה הנפילה מגן עדן. הקדוש ברוך הוא אומר, עד עכשיו היה לך קל, היית ברוחניות, היית פה, ואז בנפילה מגן עדן, הוא באמת לא מאבד את החיי נצח שלו, כי הוא אוכל מעץ החיים. הוא בעצם מאבד את הקרבה, ועכשיו הוא צריך לעבוד עליה יותר קשה. את עושה בדיוק מה שצריך לעשות. נכון, אני עושה את מה ש... לא, אני אגיד לך, כאילו אתה כל הזמן בקונפליקט, ואיך יש, וואי, איך יש תקופות בחיים שאת, כאילו שאני מרגישה שאני מחוברת, וכאילו אפילו, על השיעור הזה אמרתי, אין מצב שאני לא נכנסת, זה כאילו, מדהימה, כי אני לא שם, כי אתה כל כך ברוטינת החיים, ואני לא מספיקה, אני מרגישה כאילו, שאני לא מספיקה להיכנס לעומק הדברים, ולעומק הדברים, כי זה לא. ו, ו, ואני, כאילו, הסיפור של רוחניות זה דבר שאני מרגישה שאני צריכה לעבוד עליו כל הזמן. סוג של כזה מלחמה שאני מאמינה שהיא מהממת. כי כשאתה בעבודה, אתה שייך. אתה כאילו, אתה שייך לדבר. הוא גם יותר חשוב לך כשאתה עובד על משהו. אתה יותר מעריך אותו. אז אני חושבת שזה נכון. אבל סתם, כאילו, את אומרת שפה, הוא אומר פה שבו קובעים את הרוחניות, כאילו, לכל השנה. קובעים לכל השנה, אז טוב שנכנסנו לזום, טוב אז שאנחנו ככה. עושות את זה, אבל באמת יעזור שרי, לנו. אני רוצה לעודד אותך, אני לא יודעת אם זה אותי זה תמיד מנחם, שכאילו לאישה אין את המצווה ללמוד תורה, כן, כי אנחנו פשוט חיות את זה, כאילו, ותמיד היה מרגיש כזה שכאילו הרוח זה הניתוק מהגשמיות, ומרים פרץ אמרה בשבת שאוכל זה חיים, ו... וכשהיא דיברה על האוכל זה חיים, אתה אומר, וואי, כאילו, האוכל שאנחנו תמיד תופסים אותו כמשהו גשמי, וביום כיפור צריך להתנזר מאוכל, כי אנחנו צריכים להידמות למלאכים, אנחנו צריכים להיות ברמה רוחנית מאוד גבוהה, אבל לא, האוכל זה חיים, ואנחנו כנשים כל הזמן חיות את הרוח הזאת,
גם כשאנחנו לא נכנסות לשיעור, גם כשאנחנו לא לומדות תורה, נכון. ובעצם השגרה שלנו, שאנחנו כל היום סביב מחשבות על הילדים ועל הקריזות האלה בבוקר, כמו שעסקה דיברה, ועל העצבים וזה, ונכון, אנחנו באמת צריכים לשאוף שהדרך הזאת תהיה מלאה בנשימות עמוקות וברוח, ושזה יעבור בשמחה, ושזה יהיה לנו במודעות, אבל כאילו, אל תלקי את עצמך, כאילו, הנה, אני גם נכנסתי לשיעור, אבל זה בסדר, לא, זה לא כאילו. בקטע שאני מלכה, זה בקטע שכאילו, גם פעם כאילו הייתי באיזשהו מקום מסוים, מבחינת החיבור, והיום אני פחות, כי החיים, כי הילדים, כי הזה, כי הזה. וזה איזה נקודה כזאת שאני מודה שהייתי בה, כי אז אני יודעת תמיד לאן אני רוצה להגיע. שוף, זה לא כן, בקטע שאני מלכת עצמי, זה כן. בקטע וכן, באמת, לא, באמת, זה ותודה לעסקה. כפרה עלייך. יפתה, אבל אני רוצה להקשות רגע. כאילו, אני רוצה להקשות וגם להגיד משהו. קודם כל, אני רוצה לענות לשרי גם, שאני מתחברת מאוד, אבל כאילו על המלחמה הזאת, אבל אני מרגישה שזה לא החיים. כאילו, לשבת וללמוד כל היום שיעורים, זה לא החיים. ואני מרגישה ברור. שמה שעוזר לי, זה כל הזמן, כאילו, כשאני מתאפסת על למה אני עושה את מה שאני עושה, ועל וואו, למה אנחנו פה כאילו בכלל, אז אני חושבת שזה מחזיר לי את הסנטר, כאילו זה משנה לי את הסדרי עדיפויות לפעמים במהלך היום, מה קודם, מה זה, זה גורם לך להיכנס לפרופורציות, אם הילד שלי לבש משהו כזה בבוקר או לא אחר, או להירגע, כאילו, יותר חשוב שאני אבנה את הקשר איתו, מאשר שהוא יגיע בזמן לבית ספר, כאילו, אני חושבת שכל הזמן שאנחנו מסתכלים על עצמנו, למה אנחנו פה בעולם, כאילו, אז זה מאפס, זה מחזיר את הסנטר, ופשוט זה מתבטא ביום יום. זה לא אומר שצריך לוותר על שאר הדברים. אני זוכרת שהייתה לנו שיחה עם הרבנית של מגדל עוז, אסתי רוזנברג, שהיא אמרה שהיא אף פעם לא אהבה שאמרו לה, נשים, העבודה שלהם, עבודת השם שלהם היא ממש בלהחליף טיטולים ולהכין ארוחת ערב. אותי זה לא סיפק, היא לא העבירה על זה ביקורת, היא אמרה, אותי באופן אישי זה לא סיפק, הנשמה שלי רצתה יותר. ולא ויתרתי על 3 תפילות ביום במניין, ולא ויתרתי, כאילו, והיא הגיעה לאן שהגיעה, אז לא כולם הרבנית אסתי רוזנברג, אבל כאילו, מה רציתי לומר בזה? כאילו, נכון, הנשמה מבקשת ואנחנו בזה, אבל לא צריך לחשוב שכשאנחנו לא עושים את זה, אז אנחנו במין ירידה. זה כאילו מין כזה מטוטלת כזאת. אז זה בדיוק, כאילו, בדיוק, אני חושבת, תשובה לשרי ותשובה לכולנו, כאילו, על הרוחניות הזאת, זה בדבר הבא שבאמת האדמו"ר מסלונים רוצה להגיד לנו, כאילו, על הרוחניות הזאת. קודם כל, רוחניות, כאילו, אם נבקש רגע להגדיר את זה בצורה רחבה, רוח זה כל מה שהוא לא חומר, זה כל מה שהוא לא בריאות הגוף, ולא חומר שזה רכב, בית, בגדים, כסף, תכשיטים, אפילו לא ילדים. רוח, רוחניות זה בעצם כל מה שהוא לא חומר, שזה אומר השמחה שלי, הביטחון העצמי שלי, החיבור שלי להשם, החיבור שלי לכאן ועכשיו, הנחת שלי, השלווה שלי, הלב הטוב שלי, ואהבת לרעך כמוך שיש לי, הזוגיות עם הבעל שלי, הזוגיות שלי עם הילדים שלי, כאילו איזה אימא אני, איך אני כלפי עצמי, החברות שלי עם עצמי, כל הדברים האלה זה בכותרת של רוח, שכל הדברים האלה אני נתחבר לזה תכף, שכל הדברים האלה הם גם בתורה, אבל כאילו כמה רוחניות אני רוצה שיהיה בי, שאני שואלת את עצמי כמה רוח אני רוצה שהשם יגזור עליי ביום שני שיביא לי, בחג השבועות בעזרת השם, זה כל הדברים האלה, ואני שואפת ל100, להיות בכולם ב100. והשאלה היא איך אני אשיג את זה, ויש תשובה ממש מהממת, שהיא ממש משמחת לב, אני יכולה להגיד. אז אומר, רגע, השקף הבא, למה זה עושה לי כאילו אחורה? איך אתה עושה? איך אתה רוצה שאני אלחץ עליך? ככה אתה רוצה? טוב. אז ככה. האדמו"ר מסלונים ממשיך ואומר ש3 ספרים, כמו שבראש השנה, 3 ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים, אחד של בינוניים, והכוונה שהשם פותח את הספרים בפני כל יהודי, ואומרים לו שבידו הברירה להחליט איפה אתה רוצה לכתוב את עצמך. הוא על פי מה שברצונו להתנהג בשנה החדשה, כאילו אתה תקבל את השפע הגשמי שלך בראש השנה, לפי איך שתרצה להתנהג, איפה אתה רוצה לכתוב את עצמך, זה מה שאתה תקבל. אם להיכתב עם צדיקים גמורים, המוסרים עצמם כלילה השם יתברך, או חלילה להפך. וכמו שזה מוחל בראש השנה, זה חל גם ביום הדין ושבועות, שהתשובה היא פשוטה, הכל הוא על פי הרצון. בעיניי,
מי שנכנסה לכאן הערב, שאני יודעת מה זה כאילו להתפנות מכל הטירוף שיש לנו, גם אם את יכולה לעשות את זה תוך כדי דברים או חדר כושר או לשטוף כלים, עדיין זה כאילו להשקיע, ללחוץ על הכפתור ולהגיד טוב רגע, שעה אחת משהו עכשיו ידבר לי פה, זה כבר מראה על רצון, זה כבר מראה על נכונות שאני רוצה יותר, אני רוצה רוח, אני רוצה להתחבר, ובאמת להשיג את זה זה הרבה יותר קל ממה שנראה לנו, זה פשוט לרצות את זה, אני צריכה לרצות את זה, ואני צריכה לבנות את הרצון, תחשבו על זה שרצון זה אותיות של צינור, זה אותו דבר, כמה שאני אבנה את הרצון שלי ואני אגיד לעצמי איזה רוחניות אני רוצה ואיך אני רוצה להיות השנה הזאת, כמה שמחה וכמה מאמינה וכמה בוטחת וכמה משחררת וכמה אוהבת, כל המילים היפות האלה שהן לא באוויר בעיניי, ממש של היום יום, זה כמה אני רוצה פשוט, אני צריכה להגדיר לעצמי כמה אני רוצה, ויש כלי ממש מפורט שלמדתי ככה מאמא שלי שהיא עושה, גם בראש השנה היא מלמדת אותי לעשות את זה, ובפורים, ועכשיו בשבועות ולפני פסח, איך אני בונה את הרצון הזה שלי, איך אני כאילו מגדילה את הכלי הזה שלי, והנה יש לי את זה כאן כתוב יפה כזה. בשביל לבנות את הרצון הזה, זה כמה תהליכים פשוטים מאוד שאני עושה עם עצמי, אפשר אפילו היום בערב להתחיל עם זה, אני ממש ממליצה לא לשכוח, כי זה קטע שהוא חשוב וקריטי בעיניי, זה קודם כל לשאול את עצמי מה אני בכלל רוצה. הרבה פעמים בחיים, ואני חושבת כנשים יותר מגברים, תקנו אותי אם אני טועה, או שלא יודעת כל אחת אינדיבידואלי, אני חושבת שאנחנו לא מספיק עוצרות כדי לשאול את עצמנו מה אני בכלל רוצה. המרוץ של החיים מטורף, העבודה פה בשליחות היא פסיכית, כאילו 8-4 הזה, אין יום חופשי, אין רגע דל, הילדים על המוח, אין לך תמיכה מהמשפחה, את סוג של לבד בעולם כזה, מנהלת את המפעל חיים שלך, ואת פשוט לא עושה את הדבר האלמנטרי של לשאול רגע מה אני רוצה, גם בחומר, כאילו מה בא לי בחיים שלי, מה השאיפות שלי, גם בשלום בית שלי, איך אני רוצה את הקשר שלי עם בעלי, כאילו תפסיקי לשרוד רגע ותעצרי רגע, תעיזי לחלום, כמו שאילן אמר לנו בשבת, כאילו תחלמו בגדול, אל תפחדו לחלום רגע, תגידי את כל הפנטזיות שלך, מה את בכלל רוצה. אז יש ממש עניין רגע לפני שבועות, תעצרי רגע ותחשבי איזה רוחניות את רוצה השנה, שבי, תנשמי עמוק, תשאלי את עצמך מה הרצונות הרוחניים שלך לשנה החדשה, מה היית רוצה שיחול בו שינוי גדול מבחינה רוחנית אצלך, תכתבי את הכל בצורה עד לרזולוציות הכי קטנות, איך אני רוצה להתנהג עם הילדה שלי בבוקר כשהיא לא רוצה ללבוש מה שאני מביאה לה, איך אני אגיב לה כשהיא רוצה שהיא לא רוצה לשים מעיל במינוס 12 מעלות, איך אני רוצה להגיב לבעלי כשהוא אומר לי את הדבר שלוחצתי על הכפתור הכי רגיש, איך אני רוצה להגיב לחמותי כשהיא באה להתארח אצלי, הדברים הכי קטנים והכי גדולים, פשוט תגידי לרזולוציות הכי קטנות, איזה אישה את רוצה להיות, איזה בת את רוצה להיות, איזה אחות את רוצה להיות, כל הדברים הרוחניים שאת שואפת אליהם, איזה ביטחון עצמי את רוצה שיהיה לך, איך תעמדי מול הבוס שלך, מול התלמידים, מול הקדוש ברוך הוא, מול עצמך, איך את רוצה להיות, תכתבי את זה פשוט, איך הדיבור שלך, איך המחשבות שלך, כל הדברים האלה ממש תכתבי כאילו אני חולמת שאני עסקה, שמחה, רגועה, נוכחת בכל רגע, לא חרדה, לא דואגת ממה שיהיה, חיה את הכאן ועכשיו הכי בשלווה, כאילו את הדברים הכי כאילו החלום של חיי כזה, פשוט לכתוב את זה בצורה ממוקדת. ואחר כך יש לך אופציה כזאת, לא חייבים את כל השלבים, אני בעיקר אוהבת את השלב הראשון שהוא כבר כאילו 90% מבחינתי, קודם תגדירי לעצמך מה את רוצה, אחרת אין לך כלי, אם לא אמרת מה את רוצה לעצמך, לא אמרת את זה להשם, אין לזה איך לקרוא, כאילו לא בנית צינור, הרצון שלך לא קיים, אז אין את הצינור, רצון, אותיות צינור, לא קיים הצינור, כי הרי השפע אצל הכל יכול הוא אינסופי, הוא יכול להביא לך כל מה שאת רוצה וכל מה שאת גם לא רוצה ואת לא יודעת שאת רוצה, אבל כן חייב שיהיה את הפונקציה הזאת שאני רגע אומרת לו מה אני בכלל רוצה, רגע אומרת לעצמי מה אני בכלל רוצה, וזה שאמרת כאילו שרי זה מלחמה עם עצמי, אני כאילו זה תחום שהוא קשה לי, אוקיי, אז תגידי, למה את שואפת, למה את משתוקקת, ובשבועות הזה, בעזרת השם, כאילו, האדמו"ר מסלונים הוא מספיק מרשים ומבטיח, כדי שאני אומרת, אוקיי, בעזרת השם אני אגדיר את הרצון, וזה מה שיהיה לי השנה. ואני זוכרת את עצמי הרבה כאילו, מהדיבור שלי עם השם, ב-80% מהתפילות שלי איתו, האמת היא שאני יכולה להגיד שזה עד שהתחתנתי, ברגע שאתה מתחתן וילדים, לא יודעת, משהו כאילו נסדק שם בתקשורת, כי אתה שורד את היום יום, אבל אני זוכרת שמלא מהתפילות שלי רק אמרתי לו, השם, תעזור לי להאמין בך יותר, תעזור לי להיות בטוחה בך יותר, תעזור לי להיות איתך יד ביד, וכאילו לתפילה שאת מבקשת אמונה, שאת מבקשת לחזור בתשובה בקטע הרוחני, שאת רוצה יותר חיבור,
עם השם, אין מצב שהוא יסרב לך, כאילו לדבר כזה אין מצב שזה מתעכב אפילו. ואני תמיד הרגשתי את זה כאילו אונליין, אחרי תפילה, התבודדות כזאת של כאילו של השם, אני רוצה להרגיש אותך, אני רוצה לבטוח בך, כל הדברים שאני כוספת אליהם, אני רוצה יותר ביטחון, אני רוצה יותר שלווה, הרגשתי שהמענה הרבה יותר מהיר מדברים חומריים שהייתי מבקשת, זה היה ככה בהרגשה שלי. אז אחרי שעשיתי לעצמי ממש את הליסט המפורט שלי של מה אני רוצה ושואפת וכוספת ברצון הרוחני שלי, אני הופכת את זה ממש לתפילה, ריבונו של עולם, בבקשה תעזור לי להיות אישה יותר שלווה, יותר נינוחה, יותר מחוברת אליך, להרגיש אותך בכל צעד שלי, להיות אישה אצילית, אישה מהירה, מהירת פנים, רואה את הטוב. אני רוצה להיות חברה טובה של הבן זוג שלי, אני רוצה להיות אימא יותר סמכותית וטובה וברורה לילדים שלי, אני רוצה להיות להם אוזן קשבת. את כל הפנטזיות שלי, פשוט בהכי רזולוציות להפוך את זה לתפילה, את הרשימת מכולת הזאת להפוך לתפילה מדהימה ומרגשת, שכבר כאילו, כבר זה דבר ענק, זה מפעיל בי את הרוחניות, ואני חושבת שזה כבר 90% מהדרך מה שנקרא, ואחר כך להודות להשם כאילו על העתיד. תודה השם על המתנה הזאת שקיבלתי, שרגע עצרתי לכתוב לך את הרצונות שלי. תודה שאתה קיבלת את התפילות שלי, כי אני יודעת שבאמת כל תפילה שלי היא נענית, כל תפילה שלי מגיעה אליו, אז תודה ששמעת אותי, תודה שהטלפון שלך תמיד זמין, תמיד פתוח, אתה לא בממתינה, אתה לא חסום, אתה תמיד בערוץ פתוח איתי, תודה. כאילו תקחי הלוואה מהעתיד, אפילו שעוד לא ראית שזה קיים, כבר תודי על זה, כאילו זה כבר קרה. ואחר כך, הדרגה הכי מדהימה, כבר תדמייני את עצמך, וכוח הדמיון יש לו כוח הרבה יותר גדול מהמעשה, הרבה יותר גדול מהדיבור, הדמיון הוא הכי הכי גבוה, תחשבו ראש, פה ורק אז ידיים, כאילו בסדר יורד. אז כל המעשים וכל הדיבורים אחלה, אבל הכי חזק זה הדמיון. פשוט תדמייני את עצמך, האישה שאת רוצה להיות, האישה הרוחנית, לא זאת שעושה ויפאסנות בהודו ולא יודעת מה, ולומדת שיעורי תורה במגדל עוז עם הרבנית, כאילו לא מדברת על זה. האישה הרוחנית שאת רוצה להיות זה האישה השלווה, הרגועה, הבטוחה, השמחה, החברה הטובה. זאת שמפרגנת לעצמה, שעפה על עצמה, שעפה על הילדים שלה, שרואה רק את הטוב בסובבים שלה, שמפסיקה לראות את הרע ולעשות טוקבקים שליליים, זאת שרואה את הטוב, זאת ששמחה בחלקה, כאילו האישה שאת רוצה להיות ומי לא רוצה להיות כזאת. ואני מאמינה שעם התהליך הזה, שהוא יכול לקחת בטוטל כאילו אפילו חצי שעה, לכתוב לעצמך, להפוך את זה לתפילה, להגיד לו תודה, לדמיין את זה, זה הצינור וזה הכלי שאת בונה לקבל בראש השנה את השפע, כאילו כגודל הכלי, זה מה שאת תקבלי. ובעזרת השם בשבועות הזה אנחנו נזכה לקבל את התורה ונזכה לקבל את משאלת הלב שלנו לרוח, וזה ממש משמח אותי שאנחנו מדברות על זה לפני החג, כי זה מתנה עצומה לעצמנו, ותפיצו את זה גם הלאה, כאילו לכל אישה שרק רוצה לשמוע ולכל איש שרוצה לשמוע, מי לא צריך את הרוחניות הזאת. יש לנו ממש הזדמנות לקבל את המתנה הזאת, ואיזה בס זה להחמיץ את זה, ואיזה כיף זה להרוויח את זה. אז זה באמת השלב הפשוט שצריך לעשות רגע לפני שבועות, לאפס את מה אני רוצה. וכמובן, כאילו, כאילו, שרי, אני משתמשת בזה שאמרת, כאילו, זה מאבק שלי. אני חושבת שמאבק מוליד מאבק, כאילו, זה כאילו תנועה של כזה של התנגדות, סוג של, ובאמת כל המקום הזה של לרצות להיות באמונה, ולרצות להיות בביטחון, וברוחניות, ובשמחה, זה כאילו צריך לבוא בטוב, ובהכנעה, וקודם כל לשמוח במה שיש לי עכשיו, ואז לבקש את העוד יותר טוב שאני רוצה, אבל זה לא, כאילו, זה לא צריך להיות במלחמה, זה יכול להיות בהכי טוב, בשלווה אמיתית, ופשוט לדבר עם השם. תחשבו כאילו זה כאילו סיסמה מוכרת, כאילו דבר עם השם והכל יסתדר, והתבוננות, ורבי נחמן וטיטי, היום זה שיאה במודע, אבל כאילו מרוב שזה כאילו נפוץ, אתה כאילו כבר שוכח. ובסוגריים אני אגיד, לא יודעת אם זה הרגשת יחיד, אני דיברתי עם עוד כמה שהזדהו איתי, לא יודעת איך אתם מרגישות בקשר לזה. לי יש איזושהי הרגשה שכאילו בשליחות, כאילו שאני רחוקה מארץ ישראל, רחוקה מהקודש של ארץ ישראל, באיזשהו מקום, כאילו התרחקתי מהרוח, כאילו הפיתוי של לשון הרע הוא פי 1000, אף פעם לא היה לי אתגר עם לשון הרע, נגיד. לא, זה לא, יש לי אלרגיה לדיבורים על אחרים, פתאום פה, כאילו פחות אלרגי לי, כאילו סבבה לי לשמוע דברים או להגיד דברים על אחרים. הדיבור עם השם הספונטני הזה שכל נסיעה אני עושה כאילו הוא נמצא באוטו ומדברת איתו, פתאום פחות פתוח לי, אני צריכה להתאמץ על זה. תפילת שחרית שלי, אני עם הילדים בכיתה, תפללי, לא בא לי, אני חייבת לעשות רגע את המערך הזה, את העניין הזה.
כאילו, וזה משהו שלא היה לי בארץ. בארץ הרגשתי הרבה יותר נוכחות אלוקית כזאת, בלתי מוסברת בחיים שלי, וגם בוא לא נשכח שהרוחניות הרבה יותר זמינה בישראל, כאילו, את כל כפתור, כל זה, כל שכונה, את שיעורי תורה מכאן ועד הונלולו, וקורס זה, ומודעות זה, וחשיבה זה, כאילו, אתה כל היום מוקף בתורה וברוח, כאילו, אם תרצה או לא תרצה זה סביבך, לא יודעת איפה עבדתם, כאילו יצא לי לעבוד במסגרות דתיות, אז עוד יותר, כאילו זה היה לי כל הזמן מחובר, ופה גם אם יש פה מלא שיעורי תורה באנגלית, אז פחות מושך אותי, אבל גם הסגנון של התורה שלומדים פה, הסגנון של הדיבור פה, הוא פשוט כאילו לא מתכתב עם כל מה שגדלתי עליו, וכל מה שאני מדברת ואוהבת ללמוד, אז כאילו זה חסר ממש, וכאילו יש אתגר יותר גדול מבארץ, להילחם על הרוחניות שלי כמו שאמרת, ואני רוצה להגיד כאילו לבחור את הרוחניות, ולפסוע את היד ביד ולהתמלא, זה אתגר שהוא ממש שונה ממה שיש לנו בארץ, ככה אני חושבת. אולי זה גם מאוד השפיע עליי, שאני נולדתי בפנמה כשההורים שלי היו בשליחות, וגדלתי על האמירה הזאת שאמא שלי תמיד אמרה, יש לנו, כאילו אני ממשפחה עם 10 ילדים, אמא שלי 9 פעמים הייתה בחדר לידה, כי אחד זה תאומים, והיא ממש אומרת, כאילו הרגשתי את הקדוש ברוך הוא איתי יד ביד, כאילו מחזיק אותי, לוחץ איתי בכל הלידות, אבל לידה אחת לא הרגשתי אותו, והיא ממש מספרת, בפנמה לא הרגשתי את הנוכחות האלוקית בחדר לידה, והיא באמת היא לא שרדה הם עזבו מוקדם מהשליחות, כאילו זה היה גדול עליה, החיסרון הזה של הרוח, שהרבה פעמים הוא מכה בי, אני אומרת לבעלי, די, חסר לי, לכן אני כאילו נאבקת ממש היה חשוב לי נגיד לעשות את השיעור הזה, בשבת יש לי שיעור בבית כנסת, לא כי כאילו לעוף על עצמי, כי אני רוצה את הדיבור הזה, הוא ממלא אותי, ואני חושבת שהוא ממש כמו סם חיים בשביל כל אישה, וכשאני עושה פה שיעורים בבית כנסת, כאילו מדברת בדיוק אותו שיעור שאנחנו עושות עכשיו, אני עושה בשבת, ונשים כאילו בוכות ומתעלפות, ואומרות לי וואי מה זה הדיבור הזה, ואני אומרת להם כפרה עליכם, זה המיינסטרים בארץ, כאילו מה אתם מתעלפות לי פה, זה כאילו, זה מה שמדברים בשיעורים שאני מכירה, כאילו לא הבאתי לכם פה איזה, והן אומרות כאילו לא אין את זה, ואחד האבות ממש אמר לי את זה בתחילת השליחות, אחרי שעשיתי שיעור בבית שלהם, הוא פלש והקשיב במטבח, הוא אומר לי, תקשיבי, זה השליחות שלך כאן, כי אין לנו את זה, הם דוסים ב3 תפילות ביום, והכי אורתודוקסים שיש, וציונים ותיננייני, אבל כאילו אפס רוח כזאתי, של החיבור הפשוט להשם, של הרוח הזאתי, ובאמת, לכן אני מרגישה שהאתגר שלנו כאן, כשאנחנו רחוקות מהארץ, רחוקות מהכותל, כאילו, באמת בפיזי, אני חושבת שיש לזה השפעה, ולכן יש לנו את האחריות, כאילו, עוד יותר בשבועות הזה, להתפלל על זה, השם, אני רוצה רוח לא פחות ממה שכשהייתי בארץ, אני רוצה את זה כאן, ואני רוצה גם להנכיח את זה לעוד אנשים, ואני בטוחה, לא הלוואי, אני בטוחה שאנחנו יכולות לזכות לזה, אם רק כאילו נרצה ונעשה את העבודה הזאת שהצעתי לכם כאן. אז עוד דבר יפה, רגע, מה אתה בורח? הוא לא ממושמע לי פה המצגת הזאת, מאוד השקעתי עליה ככה, והיא לא לפי הסדר, רגע. אז כשאנחנו קוראות, מה קורה לך? רגע, שנייה, מה אתם רואות? אתם לא רואות את זה? ראינו חיה, עכשיו רואים אנוכי. אוקיי, עכשיו רואים אנוכי. אז באמת כשאנחנו, בחג השבועות, שאנחנו הולכות לקבל את המנת רוחניות המטורפת שאנחנו שואפות אליה, עוד משהו שככה יחזק אותנו, למה אנחנו רוצות רוח ולמה אנחנו רוצות תורה, גם תורה של הדברים הפשוטים, של הביטחון עצמי, של שמחה, של חיבור, של הודיה, של אהבה וכל הדברים היפים האלה, וגם תורה, כאילו, התורה שלנו, צריך להבין מה זה התורה, אני כאילו מודה, כאילו, בית דוסי, גדלתי בזה דוסי, אבל כאילו הרבה פעמים החומש פחות כאילו, לא יודעת, לא הרגשתי התרגשות שפתחתי אותו ולימדתי אותו, ובאמת אחרי הדברים האלה זה מאוד מאוד מחזק אותי, שלמדתי ובדיוק עכשיו אנחנו מלמדים את התלמידים שלנו לקראת שבועות על 10 הדיברות שאנחנו הולכות לקרוא בבית כנסת ביום שני, מי שתזכה להיות, וכנראה זה לא יענה, אבל יש אפשרות כזאת, לשמוע את 10 הדיברות בבית כנסת, אז שכתוב אנוכי השם אלוקיך, ואז את כל 10 הדיברות, המילה אנוכי, מדבר על זה הרב קוק ועוד רבים וטובים, רגע, אתה ברחת לי, אוקיי, אז הוא אומר לנו שאנוכי זה אני, אנא נפשי כתביתי אבי, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בעצמו ולא אחר כתב את הנפש שלו בתורה, כאילו ממש האותיות האלה הפשוטות, כאילו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ,
זה כאילו נראה עוד טכנית, זה ספר, כאילו אוקיי, ספר תורה, ברור, שומרים עליו, הוא לא נופל, הוא לא זה, הוא לא פה, הוא לא שם, אבל באמת צריך להבין שהספר תורה הזה, והחומש הפשוט הזה, שאני פותחת רנדומלית וקוראת ממנו כמה מילים, זה בעצם, יש פה את הדיבור של השם שחי לי מתוך הספר, ולא סתם זה ספר כל כך קדוש, וכל ההילולות סביב לתרום ספר תורה, והתורה והתורה, כי באמת הקדוש ברוך הוא כתב את עצמו בתורה, וכל אות בתורה, כשאני קוראת בה, כשאני מלמד את התלמידים שלי, שאני מלמד את עצמי, שאני קוראת את זה כמו סיפור אפילו, בלי להבין מה קראתי, זה ממש נכנס בתוכי, והתורה היא פשוט, כאילו הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך התורה, וכשאני קוראת את זה, זה כאילו, זה משתקף אליי, זה נכנס אליי, זה מאיר דרכי וזה מאיר לי. וזה ככה עוד משהו שהוא מרגש, כאילו להבין רגע מה זה התורה הזאת, מה זה המתן תורה המטורף הזה שקיבלנו במעמד הר סיני, ואנחנו נקבל גם השבוע בעזרת השם, כאילו שבוע הבא, מה זו התורה הזאת? זה השם, זה לקבל את השם בתוכי, וזו מתנה מטורפת. וצריך לזכור את זה תמיד. עכשיו, כדי לקבל את התורה הזאת, שהיא השם, שנמצא בתוך האותיות, וממש נוכח שם, אני חייבת להכין את הלב שלי. כי אין דבר כזה שלב שהוא לא מלא באהבה, הוא מלא בהפך, ולב שמלא בביקורת, ובשנאה עצמית, לקטר, ולב שהוא לא נחמד ולא מאיר פנים ולא נעים לסביבה, הוא לא יכולה לשרות בו התורה. כמה שהתפללתי ורציתי שתהיה לי רוחניות, אני חייבת גם רגע להכין את הלב שלי, שהלב שלי יהיה לב טוב, וזה בדיוק העבודה של ספירת העומר. 7 שבועות יש לנו ספירת העומר, כל שבוע ספירה אחרת, מידה אחרת, שמזמינה אותי לסדנת מודעות, לתקן את הלב שלי, להפוך את הלב שלי ללב טוב. מפסח עד ל"ג בעומר יש לנו ל"ב ימים, 32 ימים לב, ומל"ג בעומר, יותר נכון מל"ב בלילה, עד פסח יש לנו עוד טוב ימים, עוד 17 ימים, שזה בעצם יוצר לנו את החיבור של לב טוב. כל מה שאת צריכה כדי לקבל את הרוח הזאת שאת כל כך שואפת עליה, זה לבנות בך לב טוב, לב אוהב. תחשבו שהמצווה האמצעית, בדיוק אם את פותחת את החומש בדיוק באמצע, אם יש לך כזה 5 חומשי תורה בספר אחד, ותעשי בדיוק בעמוד האמצעי ובפסוק האמצעי, הפסוק הוא ואהבת לרעך כמוך. ואני חושבת שלא סתם הקדוש ברוך הוא שם את זה באמצע, אולי להגיד לנו שבאמת זה ההיילייט, כאילו ההיילייט של התורה, הסנטר של התורה זה ואהבת לרעך כמוך, ולרעך כמוך זה גם את הרע שלך, אבל גם אותך, אתה חייב לאהוב את עצמך לפני שאתה אוהב את הרע שלך. אם אתה רוצה לאהוב אותו כמוך, אתה חייב לאהוב את עצמך, כי אחרת אוי ואבוי, אתה לא תצליח לאהוב אותו באמת. אז כמה אני חייבת לתקן את הלב הזה שלי, שהלב הוא לא מחסן, לשחרר את הביקורת, לשחרר את העין הצרה, לשחרר את הקנאה, השנאה, התחרות, כל המרעין בישין שיש לכולנו בכמות כזו או אחרת, בכל אחד ואחת יש את הדבר הזה. אז זו ההזדמנות רגע לאפס את המחסן הזה, לאוורר אותו, להוריד את השמיכה השחורה שמסתירה את האור ממנו, ולייצר פה לב טוב. מה זה לייצר? הלב הוא טוב, כאילו אני צריכה פשוט לסלק ממנו את המיותר, ולהתחבר ללב הטוב שלי, וברגע שהלב שלי הוא טוב, שמספיק קודם כל להיות מודעת, כאילו לאן אני שואפת להיות, וכבר הוא יותר טוב, כשאני במודעות על הדברים, אני לא תוך יום אהיה מושלמת ומאירת פנים וחביבת הקהל, אבל תהי מודעת לזה, זה כבר הרבה מהתהליך, כאילו איפה אני משמחת מישהו, איפה אני דורכת לו על הפצעים, איפה אני יותר מדי משתלטת וזה לוקח לאנשים, איפה אני מעוררת קינה, איפה אני מעוררת עצבים, כאילו להיות ברגישות לזה, ושהלב שלי יהיה טוב, יהיה בחמלה, כמו הלב של השם, שהוא בחמלה ובאהבה לכל הברואים, כולם, בלי הבדל דת, גזע ומין, ככה, להיות פשוט עם לב טוב כלפי עצמי קודם כל, ואני כל הזמן אומרת את העצמי הזה, כי כאילו יש לנו קטע להיות טובים לאחרים, כי זה יותר קל. תהי קודם בחמלה כלפי עצמך, אל תהי אכזרית לעצמך, אל תלקי את עצמך, ומתוך זה את תהי רחמנית ואוהבת וטובה לסביבה שלך. אז הלב טוב הזה, איך אני יכולה לבנות לב טוב, וזה כאילו מבחינתי ההיילייט של המפגש הזה, זה כאילו הסדנת מודעות המזורזת בעיניי, שבשמחה תשתמשו בזה לעוד, כי בעיניי זה כאילו בשורה להרבה אנשים, כאילו תמצית כזה של איך להיות אישה רוחנית מאושרת ובטוב. זה הרעיון הזה של 7 ספירות, 7 המידות שהקדוש ברוך הוא נוהג בהם בעצמו, ואנחנו גם רוצים לקחת את זה אלינו. אז ככה, יש לנו את 7 הספירות, שזה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. 7 הספירות האלה שכל אחת היא ממש מידה
שמזמינה אותי לעשות עבודה. ונתחיל עם החסד. שמות לב שזה כאילו לא קשור לי, אבל הנה, חמוד הסכים. חסד. אז קודם כל, מה זה חסד? מה זה עמידת החסד בחיים שלי? זה על לתת ללא תנאי. פשוט לתת ככה. קודם כל לעצמי, לפרגן לעצמי, לקנות לעצמי, להתעניין בעצמי, להקשיב לעצמי, ואז גם נתינה לא חייבת כמובן להיות פיזית של כסף. להקשיב לזולת, לחייך לזולת. למה את מחייכת אליו? את מכירה אותו? הבת שלי תמיד שואלת אותי בשבת, אמא, כאילו, למה את אומרת להם שבת שלום? כי הם יהודים ואני אוהבת אותם, אני רוצה להגיד להם שבת שלום, כאילו מה זה למה? ככה, כאילו זו התשובה שצריכה להיות, אמא למה תרמת לו צדקה? ככה, כי אני רוצה לתת לו צדקה, כאילו לא צריך להיות סיבה לנתינה שלי, וצריך ממש לאמץ את זה לחיים שלנו, לתת, למה? ככה, ככה אני מתחברת, ככה אומרים שזה כתר כל הכתרים, אני מתחברת לכתר של השם ואני כמוהו, אני רוצה להיות אישה של חסד, נותנת בלי לשאול, אני שדופק לי בדלת, תתני לו, בסדר, אל תתני לו $1,000,000 לפני שביררת, אבל תני לו את $5, תני לו, תפרגני לו במשהו, ולמה? ככה, כי את פשוט רוצה לתת, תפרגני לעצמך, למה לפרגן לעצמי? אני לא מספיק זה, ואני לא מבשלת, ואין אוכל מבושל בבית, והילדות זה, וההוא פה, וההוא שם, והשיעור לא יצא מוצלח, אז מה? תפרגני לעצמך, תגידי לעצמך, אני אוהבת אותך, את טובה, את מדהימה, תהיי בחסד וברוך עם עצמך, וברגע שאת בחסד וברוך עם עצמך, את מסוגלת אוטומטית, מה זה מסוגלת? את אוטומטית גם טובה לזולת. והרבה פעמים אנחנו יכולות לראות את זה כשאני רואה שמישהי מאוד מאוד ביקורתית, או מישהי מאוד מאוד נוקשה, ורעה אפילו לפעמים, או מתאכזרת כאילו לאחרים, לא יודעת מה בקיצון, תדעי שהיא לא באמת רעה, כאילו במהות שלה, היא פשוט רעה לעצמה, היא ביקורתית על עצמה, היא הרסנית על עצמה, וזה פשוט משפריץ החוצה עלייך או על מישהו לידך, אבל היא פשוט לא חומלת על עצמה, אז אין לה סיכוי לחמול עלייך, וכמה חשוב להיות בחמלה לעצמי, ולהיות קשובה לצרכים שלי, ובחסד עם עצמי, ולא להלקות את עצמי על שטויות או על לא שטויות, כאילו אנחנו עושות טעויות וזה זכותנו המלאה, כמה זה חשוב להיות בחסד הזה. והדבר השני, המידה השנייה זה גבורה. גבורה זה אוקיי, נשמה, זה חשוב להיות בחסד, זה חשוב לתת בלי גבול, בלי תנאי, בלי שאלות, אבל יחד עם זאת להיות ברגישות ובתשומת לב של רגע מה הגבולות שלי. כי חסד בלי גבול זה כמו ים בלי חוף, ים בלי משהו שמגביל אותו, וזה צונאמי. חסד שהוא בלי דין, קצת דין, הוא פשוט נהיה חסד שהוא בלי דין, שהוא בלי גבורה, הוא נהיה דין, כאילו את יכולה, זה מזכיר לי כאילו כל מיני קשרים שהיו לי שבגלגולים הקודמים שלי של נתינה ללא גבולות, שאתה נותן ונותן ונותן, אני זוכרת את עצמי בתפקיד שלי, הייתי מנהלת פנימייה בנוב, ואני זוכרת שכאילו אני במהות שלי באדם שקשה לו לשים גבולות, וגם אני רואה את הבנות האלה שבפנימייה, זה היה נערות יותר בכיוון של נוער בסיכון, כאילו מאוד הזדהיתי איתה, מאוד אהבתי אותה, מאוד הייתי בחמלה כלפיהם כל הזמן, ורק לתת ולתת וחטיפים ואישורים ותעשי זה וקחי זה ובואי קחי פה גיפט קארד ובואי תעשי, וכאילו שמתי לב שהנתינה הזאת ללא גבול פשוט התהפכה עליי, בהרבה מהמקרים התהפכה לדין גדול, כאילו עד לכדי שנאה אפילו לרגע, שמישהו שאתה כל כך נותן לו, אבל אתה לא קשוב לרגע מה באמת הוא זקוק, אתה לא קשוב באמת כמה זה כבר מטפס אליך, בוא נאמר את מארחת בבית שלך, את אישה של חסד, את פותחת את הבית והבית פתוח והארונות פתוחים והמקרר פתוח, בואי תבשלי, בואי תעשי, בואי תזה, קחי את הבגדים שלי, קחי את הנשמה שלי, תקחי, ובאיזשהו שלב בעיניי מרגיש ממש בנוח, וזה מתחיל לטפס עלייך, וכל החסד והלוי דווי והנתינה והאור שלך פשוט מתהפכים לחתיכת דין נוראי, ואת כבר יכולה חס וחלילה, וזה לא תלוש בכלל, לי זה קרה, אתה כבר יכול לסנוע את הבן אדם ושרק יעוף לי מהבית. אבל למה הגעתי למצב הזה? כי לא ידעתי לשים את הגבול, לא ידעתי להיות נאמנה, קודם כל למה מתאים לי, ולא ידעתי גם להיות נאמנה למה מתאים לה. היא לא באמת זקוקה לחסד בלי גבול הזה, היא צריכה שאני אגיד לה נימוסים והליכות ומה מתאים ומה לא, והילדה שלי צריכה שאני אגיד לה, נשמה שלי, אני יודעת שאת לא רוצה עכשיו לעשות כך וכך, אבל את לא רוצה לסדר, את לא רוצה להתקלח, את חייבת להתקלח נקודה, וזה הגבול שאני שמה, ואני כל כך שלמה איתו, ואני לא מסכנה, באמת קר, באמת זה, לא הסתכלו, יאללה, בוא נרחם עליה, כאילו, באמת היה לנו קשה, וזה וזה, לא, כאילו, כשזה נתינה שהיא בלי גבול, בסוף זה מתהפך עליך, אז כן, צריך את הנתינה ואת החסד, אבל גם הגבורה הזאת,
היא להיות אסרטיבית ולדעת מתי לא מתאים לי ומתי זה גם לא מתאים לסביבה. אז זה בעצם בחיים שלנו לדעת מתי להיות בפוזיציה הזאת ומתי וזאת, ואז באה תפארת, שתפארת, איזה שם מהמם למי שקוראים תפארת, כאילו לא ידעתי שזה הפירוש שלו, היום ככה הסתכלתי, שבניתי את המצגת, ליטשתי אותה, אז ראיתי את ההגדרה של תפארת. תפארת זה איזון, יופי, אמת וחמלה. יש לי אחות תפארת, באמת יש במין המשהו הזה. האיזון הזה, היופי, האמת, החמלה, שזה בעצם תפארת, זה משקף את היכולת שלי לשלב בין מה שדיברנו, בין החסד הזה, שהוא בלי תנאי, והוא ככה באהבה, בענק, לפרגן לעצמי, לזולת, אבל גם לדעת לשים את הגבול. כאילו, כן, תתני, אבל תראי איפה כאילו צריכה לבוא הגבורה. וזה באמת האיזון הזה שאנחנו יכולות לזכות לו בחיים שלנו, ברגע שאנחנו מבינות מה חסד, מה גבורה, מה מתאים, וכשאנחנו באיזון הזה, אנחנו זוכות לפאר הזה, זוכות לתפארת ולנחת רוח, כאילו איזה כיף זה, זה אחד הדברים שיותר מאתגרים אותי בחיים, כאילו לדעת להיות באיזון הזה, של בין נתינה בלי גבול לבין כן גבול, זה עבודת חיים וצריך הרבה תפילה כאילו להיות באיזון הזה, אבל זה משהו שאנחנו רוצות לשאוף אליו, וזו לגמרי מידה שהיא ברת השגה. אחרי שדיברנו על תפארת, יש לנו פה את מידת הנצח. נצח זה, אני אוהבת להגיד שזה כאילו התזמורת של החיים שלי, כאילו יש לי תזמורת שלמה, יש מקהלה שלמה ויש מנצח אחד. הקדוש ברוך הוא המנצח של המקהלה, הוא המנצח של התזמורת בחיים שלנו, ותני למנצח לנצח, תפסיקי להתנצח, תפסיקי לנסות להיות צודקת, תפסיקי להיות זאת שאומרת את המילה האחרונה, אם זה מול הבעל שלך, מול החברה שלך, מול הילדים שלך, מול הבוס שלך, מול התלמידים שלך, אני זאת שצריכה להגיד את ה-say, כאילו אני זאת ומישהו אומר משהו ואת חייבת לקטול אותו, איך מרים פרץ אמרה לנו בשיחה שלה, פעם הייתי כאילו כמו אש, מישהו אומר זה אני ישר תוקע, כאילו ישר אומרת את דעתי, כאילו הרי ברור שיש לי דעה לכל אחד מאיתנו, אבל לא, יש עניין כאילו, תשחררי, תרפי, מישהו הקנית אותך, מישהו העליב אותך, מישהו אמר משהו לא במקום, מישהו אמר משהו מנוגד לדעות שלך, לא בכל מצב, יש פעמים שכן, אבל ברוב המקרים אני רוצה לטעון, אין עניין להתנצח איתו, אין עניין להראות שאני הצודקת, הכי זה פוגש אותי באופן אישי בזוגיות, כאילו האגו הזה של כאילו סליחה, כאילו מה אתה מחרטט, מה זה, כאילו אני יודעת מה נכון, אני יודעת, עשיתי קורס, אני יודעת איך לחנך ילדים, אתה ממש טועה, אתה ממש עושה את הדבר הלא נכון, כאילו יש ממש עניין כזה, זה לא יודעת, אולי זה נשי, אבל לא, כאילו זה גם גברים, כולנו יש לנו את העניין הזה של להתנצח, של להתווכח, של להיות צודקים, אבל יש עוצמה מיוחדת בלדעת, כאילו לזכור שהקדוש ברוך הוא המנצח. ושנה שעברה היה לי ממש אתגר עם זה, ואני זוכרת שבדיוק לפני שנה, אפשר לומר, הייתי באיזושהי נקודת שפל נפשית כזאת, כאילו הודענו שאנחנו מסיימים לעבוד בבית ספר שלנו, חיפשנו מקום אחר, היינו בתקופה מאוד מתוחה, כאילו הרבה דברים מתוחים וקשים, ועניינים עם אנשים, וכאילו, וכל הזמן השיעור הזה הכנתי אותו ואמרתי אני לא יכולה להעביר אותו בשבועות אם אני לא באמת מצליחה כאילו ליישם אותו, וכן היו לי מקרים לא פשוטים עם אנשים שהקניתו, עם אנשים שזלזלו, עם אנשים שפגעו, והייתה לי את האופציה כאילו להתנצח עד הסוף, כי אני יודעת, עד היום אני יכולה להגיד הצדק היה איתי, אני יודעת שצדקתי, אבל אין לי שום עניין כאילו להראות שניצחתי. בעלי אומר לי, וואי, נכתוב מכתב על איזה עניין שהיה לנו, כאילו נכתוב מכתב ונראה להם כאילו על איזשהו עניין שהיה לנו, כאילו נכתוב את הכל אחרי שכאילו עוד כמה שנים נכתוב את הכל, ואמרתי לו, תקשיב, אין שום עניין, זה בדיוק ההתנצחות הזאת, לכתוב אחר כך ולהראות לבעלם, הנה אתה טעית ותראה מה זה ומה פה ומה שם, כאילו אין עניין, תשחררי את זה, אבל איך תשחררי את זה? כשתהיי במודעות שהקדוש ברוך הוא המנצח, הוא זה שזימן לך את האתגר הזה, הוא זה שזימן לך את האנשים האלה שהצרו עלייך, שהקשו עלייך, יש להם את הבחירה, כן? שולחים זכות על ידי זכאי חובה בידי חייב, אוקיי, הם היו החייבים האלה שבאו כאילו למרר לך את הרגעים המסוימים בחיים האלה שלך, תזכרי שזה ממנו. כמו שהוא שולח לך אנשים טובים שחיבקו ועטפו ופרגנו ועזרו, הוא באותה מידה שולח לך את האנשים שלפעמים כן יקניתו ויהיו צרי עין ויגידו עליך לשון הרע וישקרו לך ודברים כאלה ואחרים, וכל החיים יש לנו זיכרונות מאנשים כאלה,
אבל תהיי כמו דוד המלך, לומדים את זה ממש מדוד המלך, ששימי בן גרה, שימי בן גרה מקלל את, שימי בן גרה קילל את המלך, כן, את דוד המלך, ו, ואחד החיילים מצבא דוד, אחד המקורבים אליו, מקווה שאני מדייקת, אני כאילו מורה לנביא, גם מה נסגר, אבל נראה לי, הוא אומר לו כאילו, הוא קילל את המלך, חייבים להרוג אותו. ומה דוד המלך אומר לו? הנח לו, השם אמר לו כלל. וההנח לו, השם אמר לו כלל, זה משהו שמה זה הולך איתי. לכל החיים. כאילו, לפעמים השם אמר לו כלל, השם אמר לה כללי, השם אמר לאנשים לקלל אותי, לפעמים קורה. השם אמר למישהו לבוא ולהצר את צעדיי ולפגוע בי ולרמוס את כבודי. זה לא בכוחו הוא עשה את זה. השם שלח אותו כדי להפגיש אותי עם משהו בעצמי, כדי להעביר אותי מסע, כדי להעביר אותי שיעור שרק היום במבט לאחור אני אומרת, וואי, איזה טוב שזה קרה, כמה צמחתי ואיך היום אני אחרת. לא בוחרת בזה מחדש, לא שמחה שזה קרה, אבל אומרת, וואי, תודה השם על השיעור הזה. כאילו, הנח לו, הניחי לה, השם אמר לה כלל, הניחי לו, השם אמר לא כלל. כאילו, להפסיק בחיים, לנסות להיות בהתנצחות ובצדק הזה, שאני צודקת והאמת אצלי. נכון, הרבה פעמים, ואנחנו גם נשים, אז אנחנו תמיד צודקות, הצדק אצלך, אבל תניחי לזה. את לא צריכה כאילו להתנצח ולהגיד את הדעה שלך בקול ולרמוס אנשים שרמסו אותך, אין עניין. ברגע שאת מרפה, את נותנת להשם לנהל את החיים, להשם לנהל את התזמורת הזאת של החיים שלך, שהיא תהיה קולחת וטובה ומהממת, הוא המנצח. ואיזה שלוות נפש זה להיות במודעות הזאת של הניחי לה, הניחי לו. השם אמר להם, השם שלח אותם. אל תכעסי, אל תבזבזי את האנרגיות על לשנוא ולקלל ולכעוס בחזרה. פשוט תרפי ותדעי שזה מתנת השם. באיזשהו אופן יום מן הימים, אולי תגלי, אולי לא איך, אבל כאילו זאת מתנה, וזה מתנה להיות בנצח הזה, בהרפאיה הזאת. הוד, אחרי שלמדנו על איך להיות בהכנעה ולא להתנצח, אנחנו לומדות על הוד, שזה בעצם ההגדרה של הוד, של הספירה הזאת, זה ענווה, קבלה, הכנעה, הכרת תודה, יופי פנימי, בעצם לדעת, קודם כל, להודות בעובדות. אני מודה בעובדה שהשם הוא מנהל את העולם שלי. השם מנהל הכל. כל הטוב שיש לי, הבית, הילדים, האוטו, העבודה שלי, הזוגיות שלי, כל אחת והדברים שהיא מרגישה שטוב לה בהם, זה הכל מהשם יתברך, וכמובן זה ברגע שאני בתודעה, שאני מודה בעובדות שזה של השם, זה מביא אותי למקום של הודיה. להודות להשם על זה, להיות בענווה שזה לא כוחי ועוצם ידי, כי אני כזאת מוכשרת ותותחית ומדהימה, ויש לי כסף ויש לי זה, ולמדתי ויש לי תואר. לא, זה הכל מאיתו יתברך. הוא נתן לי את התואר ואת הכלים ואת השמחה ואת הלא יודעת מה שיש לי, שמאפשר לי לעשות דברים בחיים שלי. תהיי בהכרת הטוב ובהכנעה שזה שלו וזה ממנו. וזה הזמן באמת לעצור ולהגיד תודה, וממש יש עניין אפילו כל יום, לעצור ולהגיד את 5 תודות שלי, את 2 תודות שלי, על הדבר הכי קטן או הכי גדול שקרה לי. והתכלית של הבן אדם היהודי זה להיות באמת בהכרת הטוב. יהודי מלשון הודיה. התכלית שלי בעולם זה להיות בהודיה להשם, בתודה להשם, ובעצם התודה הזאת היא זו שפותחת לי את הצינור, פותחת את השפע לקבל עוד ועוד ועוד טוב לחיים שלי. התודה מזמנת שפע, זה כמו מגנט. אני אומרת תודה על משהו טוב עוד יותר גדול יגיע. אני כל הזמן אומרת את זה לבת שלי, שאם היא מתלוננת על איזה משהו, אני אומרת לה, וואי, תיזהרי, אולי זה קצת כאילו פולני, אבל כאילו, את תתני להשם סיבות להביא לך עוד דברים. תגידי לו, תודה על הנעליים, תודה על האוכל, ככה תקבלי עוד. אבל אם את מתלוננת על משהו את לא אמורה להתלונן עליו, כי בגדול הוא ממש אחלה, אז חס וחלילה, את לא רוצה שהשם ייתן לך סיבה להתבכיין על הדבר הזה. כאילו, אני חייבת להגיד משהו. אני לא יודעת למה זה, המצלמה שלי הפסיקה, כאילו אני לא יודעת למה. אבל את אומרת, את פה. אני מנסה לעשות, ואז הוא אומר לי, you cannot start your video because it's disabled by the host. את לא מסכימה לי להגיד מצלמה, שתדעי. אשכרה. את. אז איך אני עושה? אני לא יודעת, רק שתדעי, זהו. בקיצור, עומר שם טוב היה אצלנו בבית ספר, אתם יודעים איזה שם טוב מהאלף הזה? כן. החטוף שחזר, והוא פשוט, וואו, פשוט בן אדם מדהים. מטורף. איזה מטורף. והוא אומר שהוא במנהרה, בבוקר, כשהוא היה, לא בבוקר, כן? כשהוא היה הרי עם עצמו, ימים, שהוא היה רק הוא עם עצמו,
ואז הוא היה מדבר עם אלוהים, ו... והוא אומר שהוא התחיל את השיחה שלו עם הקדוש ברוך הוא, שקודם כל הוא לא כאילו הפיל עליו, נו, תשחרר אותי מפה, תעשה לי, תיקח אותי, תוציא אותי, תזה. ככה, בתפילה הכי מתבקשת, כאילו, שזה מה שבן אדם יגיד כשהוא במנהרה 400 ימים, זה מה שהגיוני שהוא יגיד, נו, תוציא אותי, כבר מתי אתה מוציא אותי? הוא אומר, קודם כל פתחתי במה שלומך, הקדוש ברוך הוא, יואו, ואיך אתה, ו... ומה, כאילו, מה אתה מספר, איך הולך לך, ותודה, תודה שקמתי. תודה על החצי ביסקוויט שקיבלתי כל היום. וואו, תודה שאני עדיין מרגיש את הגוף שלי. תודה שאני רואה. למרות שהוא ישב ימים שלמים גם בחושך, והיה לו פנס שהוא פשוט הדליק אותו כל פעם שהוא אכל כדי לראות מה הוא אוכל, וזהו, והוא חיבה והוא היה בחושך, הבן אדם היה בחושך. וואו, וזה פשוט הטריף אותי שהוא אומר, ואמרתי תודה, תודה על כל דבר, שקמתי בבוקר. כאילו המודה אני הזה שלנו, שאנחנו קמים במיטה הנוחה, והמדהימה שלנו, איזה משמעות אחרת היא מקבל, כאילו, איזה מודה אני זה אחר. קיצור, זהו, כן. הייתי חייבת זה, כאילו, גם קודם לא, שדיברת, זה מטורף, גם מטורף. מקודם שדיברת על התודה, וגם כאילו, איך הוא לימד אותי, המקום הזה שלה להגיד תודה, וואו. מהמקום הכי נמוך שלך בחיים, כאילו ליטרלי נמוך, ווואו, קיצור. וואי, מדהים. איזה תודה על השיתוף הזה, זה קריטי. כאילו, איך גם אחי מהמחשכים, וגם, אגב, גם אלי, מי החטוף יוסי? קוראים לו עומר שם טוב. לא, גם עוד חטוף שהיה. אה, יוסי, שיצא ממש רזה והכי שבר את... אלי שערבי? אלי אלי שרעבי, שרעבי. גם איך הוא אומר לאילנה דיין, אני אסיר תודה, אני בר מזל. היא אומרת לו, מה בר מזל בך? יש לי משפחה, אני בחיים, יצאתי משם, כאילו, ואת אומרת, מה בר מזל בך? אתה נראה כאילו כמו מוזלמן מהשואה, וכן, הוא בר מזל, וכאילו, איך צריך ללמוד מהאנשים האלה, להודות אנחנו על הדברים הקטנים ועל הדברים הגדולים, ולנו ברוך השם אני מרגישה כאילו יש כל כך הרבה על מה להודות, אז ההודיה הזאת היא כל כך חשובה במסע שלנו. ועוד דבר של להודות, שאמרתי להודות בעובדות, להודות שהשם הוא זה שיוצר את המציאות, השם מביא לי את כל הדברים ואני מודה לו, אז עוד דבר מדהים זה להודות בעובדות, זה גם להודות שלפעמים כן, הדבר הזה הוא גדול עליי, זה לא מתאים לי לעשות, זה קצת מתחבר לי לגבורה, כאילו לדעת להעמיד את הגבול. לפעמים להגיד לעצמי ב10 בלילה שאני גמורה שחוטה, אבל הכיור מפוצץ, ועוד לא הגשתי את הציונים, ועוד לא עשיתי זה, ועוד לא עשיתי זה, או שאני לא מרגישה טוב, וכאילו 8 בבוקר אני חייבת כבר להיות בכיתה, ואני לא מרגישה טוב. תודי בעובדות, את חלשה, ואת לא מרגישה טוב, ואת לא מסוגלת לבוא לעבודה. תודי בעובדה הזאת, תפסיקי לי, אני מרגישה שבחיים שלנו אנחנו בתנועת כאילו התנגדות כזאת של אני לא מודה בעובדה שאני חלשה עכשיו, לא מודה בעובדה שאני עייפה מדי, לא מודה בעובדות, כי כאילו החיים המודרניים מחייבים אותי כאילו להיות ברוטינה המטורללת שלהם, אבל אני ממש הרבה פעמים מתעקשת עם עצמי, עסקה, תודי בזה שאת כרגע לא מרגישה טוב, וכן, הגעתי ב5 בצהריים, והילדות צורכות, ולא יודעת מה, ואני אומרת לבעלי, וואי, סורי, זה אמור להיות המאני טיים שלי, כאילו להכין ארוחת ערב, לתקתק אותם, טיטיטי, ואז אני משוחררת, כאילו ב7:30, 8, לא, אני מודה שאני לא מנצלת את זה הרבה, אני באמת משתדלת להיות נאמנה, אבל כשאני לא מסוגלת, אז להגיד אני לא מסוגלת. וביקשו ממני איזה פרויקט, אבל אני מרגישה שהוא גדול עליי והוא מחניק אותי ואני עוד שנייה מתמוטטת, אבל לא, אני אעשה, אני אתאבד על זה כי אני בשליחות וזה חשוב ואני רוצה גם לעשות את הרושם שלי. לא, תודי בעובדות שלפעמים יש דברים שהם לא מתאימים לך עכשיו. תודי בעובדות, כאילו די להיות ככה אני מרגישה על עצמי, כאילו בהתנגדות כזה ולהתווכח עם המציאות, תודי שלפעמים משהו לא מתאים, תודי בעובדה שהקשר הזה פחות נוח לך, שזה כאילו תפסיקי להכחיש כזה את המצב הגופני שלך, הנפשי שלך, את האנרגיות שאת מרגישה מהאנשים, אל תכחישי את זה, כאילו אם הרגשת משהו אז זה באמת נכון, תודי בזה, תקבלי את זה ותפעלי על פי זה, כאילו בשיקול דעת שלך כאישה נבונה שקיבלה מלא מלא שכל, אבל יש ממש עניין כזה, ואני מרגישה שבחיים המודרניים זה ממש כאילו דבר בסיסי, אבל הוא כבר לא בסיסי, הוא כאילו, אין לו זכות דיבור, כאילו, תודי שכרגע משהו מסוים לא מתאים לך, זה גם, כאילו ההוד הזה גם מדבר על זה, וזה דבר שהוא חשוב ביותר.
אז דיברנו על נצח, דיברנו על עוד, ועכשיו היסוד. אני ממש אוהבת את יסוד. יסוד זה כאילו הנאמנות, החיבור, הקשר, התיווך, התקשור. תהי נאמנה לקשרים שלך, תהי נאמנה לילדים שלך. את עכשיו איתם, אז את עם הילדים שלך. שימי את הטלפון בצד, זה המלחמה שלי עם עצמי. שימי את הטלפון בצד. תהי נאמנה לרגע שאת עם הבן אדם. את עכשיו עם הבעל שלך, אתם בשיחה, אתם בדייט, אתם לא יודעת מה. תהי נאמנה לרגע הזה עכשיו, תהי נאמנה לו. אל תחשבי על עוד 8,000 דברים שלא עשית וכל המשימות שלך, תני לו את הכבוד שלך ותהי נוכחת ברגע הזה. הילדים והמשפחה שלי הם בראש סדר העדיפויות לפני כל הטירוף של המשימות והשליחות והעניינים שיש לי. ואם אני כאן, אם אני נמצאת עכשיו בזום הזה, אם אני נמצאת עכשיו בשיעור שאני מעבירה בכיתה, זה גם משהו שהוא כאילו לא ברור מאליו. אני נמצאת עכשיו בכיתה, מלמדת שיעור עברית, מלמדת על הרצל, אני לא יודעת מה, אני פה, אני רק פה. אין לי עוד שעה את הפגישה עם המנהל, אין לי עוד שעתיים את הכיתה האחרת שאין לי כוח אליה. תהי בכל מה שאת עושה יסודית וכאילו נאמנה לרגע. זה עבודת חיים, כן? כאילו הפייסבוק הזה והוואטסאפ הזה והאינסטגרם, תוך כדי שלושתם עובדים ביחד, והאימייל מאפשרים לנו להיות ב-25 מקומות בממוצע באותה דקה. וזה הבעיה שלנו, כי כאילו אתה לא פה ואתה לא שם, אתה לא בשום אחד מה8,000 מקומות האלה. וזה ממש כאילו, יש עניין להתאמץ, כאילו להיות נוכחת. אני עכשיו בפארק עם הילדות שלי, אז אני בפארק ואני איתם ואני מקשיבה ואני שומעת את הציפורים, ואני עכשיו בשיעור, אני מקשיבה לתלמידים, אני נוכחת איתם, אני עם המנהל, אני בפגישה עם המנהל. כאילו שוב, החיים המודרניים, ה-2025 הזה שואב אותנו ללהיות בלא יסודיות ולא נאמנות לשום דבר. אנחנו נאמנים לכולם כאילו באותה מידה, ואנחנו לא פה ולא שם, ויש ממש עניין של להיות מחוברת לרגע הזה. וגם רבי נחמן מדבר על זה, כאילו, התברכת בכוחות, כאילו, התברכת במתנות. המתנות והכוחות הם מיועדים לסיטואציה מסוימת ולרגע מסוים. ברגע שאת מתפזרת ואת במלא בו זמנית ואת עם ליסט מטורף של משימות לאותו רגע, אז באמת אין לך כוחות אליהם לפעמים, כאילו, את צריכה להיות נאמנה, כאילו, שכחתי את הציטוט שרבי נחמן אומר על זה, כאילו, היום אם בקולו תשמעו, היום, כאילו, את צריכה להתמקד רק בהיום שלך, רק ברגע הזה, לא לחשוב על 8,000 שיש לך אחר כך, להיות בכל דבר יסודית, נאמנה, נוכחת, ורק שזה יהיה אפילו במודעות שלך, כמו שאר הדברים, זה כבר 50% מהפתרון, להיות במודעות לזה, שאני עם הבת שלי עכשיו, אני מסתכלת לה בעיניים ואני איתה, וכשאני אפילו בטלפון, בשיחת וידאו, אז אני בשיחת וידאו הזאת, ולא תוך כדי מצ'וצטת את החיים שלי, זה באמת ניסיון לא קל, אבל לפחות שזה יהיה במודעות ולהשתדל להיות נאמנה לקשרים שלי, לבן זוג, לילדים, לעבודה, למשפחה, להיות נוכחת בקשרים. מה, הגענו למלכות? יואו, איזה מהמם. אוקיי, מלכות. מלכות זו המידה הכי מדהימה והכי מתעתעת. את אומרת לעצמך מלכות, הכתר הזה, אישה שהיא מלכה, להיות מלכה, אמא שלי כל החיים רק דיברה איתנו על איזושהי אישה היא מלכה ומלכה ומלכה, ואת אומרת מה, מלכה, נכון חנה, שמעת אותה פעם? וקיבלת כתר ממנה? להיות מלכה. אני כתבתי לתמר במקביל, אני כאילו שומעת את הרב אשר מדבר באישה. או, את רואה, זה עבד להם. הם זה עבד להם, כל זה החיים. פשוט עבד להם. זה נכון. כאילו, אני חייבת להגיד להם את זה. איזה חמודה, תגידי להם, זה חשוב. אני אגיד. כאילו, הם נראה, המצגת הזאת בחלקה זה ממש שקופיות של אמא שלי, זה נגיד לא, אבל כאילו, הכל אני לוקחת ממנה, היא ממש הפרוז'קטור של חיי, ואני פשוט מעבירה את התורות שהיא מלמדת אותי, כאן בתפוצות אצלנו, וכאילו, אני מרגישה שזה חשוב, וזה כיף, ואני מחוברת לזה. תודה, חנה. אז המלכה. שנזכה, תגידי טוב. שנזכה וכולי. אז מלכות. כאילו מלכות זה הפוך על הפוך. את אומרת מלכה, כאילו שאני חושבת על מלכה, על מלכות, זה כאילו זה הכי מלא, זה הכי כאילו, היא הכי מלאה בדברים משל עצמה. יש לה הכי את הביטחון שלה, את החוכמה שלה, את הדברים שלה, אבל בדיוק הפוך על הפוך. מה כתוב לנו על מלכות? מלכות זה קבלה, מלכות זה הנהגה בשפלות, זה ביטול עצמי, על הירחמו, איך זה נשמע? ביטול עצמי, להשפיע אבל מתוך הקשבה, מימוש. המלכות, אפילו שאלתי בוויקיפדיה משהו על מלכות, אז מצאתי כאילו את ההגדרה היבשה הזאת, שמלכות אינה פועלת מעצמה, אין לה אור משלה, היא מקבלת מכל המידות שלפניה. גם תחשבו על זה כאילו באיך שזה נראה, באיך שזה נראה בגרף הזה, כאילו המלכות היא הכי למטה, היא הכי למטה והיא ריקה, אין לה משל עצמה. מה זה מלכות? זה כל החסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, כולם מתנקזים שלוק אליה.
היא מקבלת מכולם, וזה דבר מדהים. כל אישה היא מלכה. את מלכה ונפל לך הכתר, פשוט לא שמת לב. יש לך כתר. נולדנו מלכות, נולדנו עם המלכות הזאת בתוכנו, עם השנים, בדיוק כמו המנורה שהתכסתה בפוך שחור, מי שהייתה בתחילת השיעור, ככה זה גם הכתר שלי, הוא התאבק, הוא נפל, הוא קיים, שכחתי ממנו וכולי. אבל בכולנו יש את המלכות הזאת. ומלכות זה לא אומר שאני בשררה, ומלכות זה לא אומר שאני בשליטה על אחרים, מלכות זה לא אומר שאני רוצה שהכל יהיה רק שלי. לא, מלכות זה דווקא להיות בהכנעה, זה אפילו לבטל את עצמי לפעמים, שזה נשמע מאוד מאוד לא, איך אומרים את זה? כאילו פמיניסטי, שזה כאילו הדבר היום, כאילו תדאגי לעצמך ותגידי את הדעה שלך ותהי הכי אישה משפיענית ושוויונית וכולי, כאילו זה הכי לא זה, אבל בעיניי המלכות הזאת שמדוברת פה היא ממש התנועה המרפאה לנשים, לנו, אחרי שנים שכאילו בלבלו לנו את המוח ובלבלו אותנו, אני חושבת, כאילו בסוף את גם עושה 200% פה וגם 200% בקריירה, ובואו חירפנתם אותי גם ללדת וגם מלמדת, וכאילו זה לא קל בכלל כל האתגר הזאת, כאילו איך היה פעם להיות אימא ואיך היום זה עולם אחר לגמרי, אולי לא האימהות שלנו, אבל הסבתות שלנו, הם היו אימהות, אז הם היו כרגע אימהות, וכאילו הגם וגם וגם הזה יש לו הרבה ברכה, כי הנה אני בזום ואני לומדת ומלמדת ואני במשרה מלאה ובתואר שני ועשיתי מלא תעודות, אוקיי, אחלה התמלאתי, אבל יש לזה גם את המחירים של זה, וצריך לזכור שמלכה אמיתית זה מלכה שדווקא מבטלת את עצמה ממקום בריא, ממקום שאומר, אין לי כלום, אני עין אנוכי, אין לי כלום ואני פתוחה עם צינור נקי ועם כלי גדול לקבל את כל השפע מכל יתר הספירות שמעליי. אני פתוחה לקבל מבעלי את הפינוקים שהוא רוצה לפנק אותי, את המילים הטובות שהוא רוצה לתת לי, אני פתוחה לקבל מהקולגה שלי את כל העצות שלה, אני פתוחה לקבל מהשכנה שלי את כל 1000 הערות ואמירות מדהימות שיבנו את חיי, כאילו אני פתוחה לקבל ממקום אוהב, ממקום מכיל, ואני מרגישה אני מאוד מרגישה את זה בזוגיות, שזה מטורף עד כמה, אבל זה בכל תחום בחיים, כאילו יש מין תנועה נשית כזאת, כאילו הפוך על הפוך, כן, זה נהיה קצת תנועה של התנגדות, כי באמת החיים והרוטינה כאילו מחייבת אותי להיות במגננה כזאת, ולהוכיח את עצמי, וכאילו שלא, כאילו מי אמר שהגבר הוא זה שצריך לקנות לאישה, ומי אמר שהגבר הוא זה שצריך לעשות זה וזה וזה, כל האמירות האלה שבסוף לא משנה איפה אני על הסקאלה, אני שומעת אותם ואני חלק מהם, כאילו באיזשהו מקום התרחקנו מהמלכות שלנו בגלל זה, ואנחנו סגורות ומקובצות ומתגוננות, ולא, פשוט אתם יודעות מה, כאילו סתם לשבת כאילו על כיסא ולעשות ככה את התנועה הזאת של כאילו, וואי, הרבה זמן לא עשיתי את זה, פשוט כאילו ככה, להרפות, השם, תן לי את השפע שאתה רוצה לתת לי, תן לי את הברכה, כאילו אני פתוחה, אין לי משלי, תן לי, כאילו אין לי משל עצמי, ורק ככה את יכולה להתמלא, כשאת ככה, את לא יכולה להתמלא, כשאת ככה, את צינור נקי, את כלי לקבל את כל השפע, את כל האור, את כל הברכה, את כל המחמאות מהבעל שלך, את כל המתנות, כמה פעמים הבעל קנה לך מתנה, אמרת לו, לא, כפרה, זה יקר, אוף, למה קנית את זה, וואי, זה מכוער, זה, כבר די, הוא אומר לי, אני מת מפחד לקנות לך, לא רוצה, כבר די, לכי תקני, קחי הכרטיס אשראי, כאילו, את יודעת יותר ממני איך משתמשים בו, כאילו באיזשהו מקום אני מרגישה שאנחנו קצת מכבות את הבן זוג, או מכבות אפילו את ההורים שלנו, שרוצים לפעמים לפרגן ולהביא לנו, בגלל ההתנגדות הזאת, בגלל השליטה, שאני יודעת בדיוק מה מתאים לי, מה טוב לי, מה זה, היתר תכנון והיתר ידע הוא כאילו ההפך מהמלכות. את שוכחת... אני יכולה להוסיף על זה שזה השלמה, כי ברגע שאת מלכה, את יודעת שלא משנה מה יגידו, לא משנה, זה לא בדיוק הכנעה, אלא את יודעת את מקומך. לגמרי. כאילו, את יודעת מי את, ואת לא, אף אחד לא מזיז אותך, לא ימינה, לא שמאלה. לי יש את הכיסא שלי, יש לי את המקום וואו. שלי, אני בת של מלך, כאילו, וואו. מפה אין לי מה לדאוג בכלל. לא מה יגידו לי, לא מה יעשו לי, אין לי מה להתנגד, אין לי מה להיכנס. כאילו להיות במין קבלה יותר של עצמי ולהגיד, אני מלכה, שום דבר לא יזיז אותי, ואין לי מה לגמרי. לזוז. וההפך, לקבל את הכתר לפעמים. ולהגיד, לגמרי. זהו, אני רוצה להיות בכתר. וואו, בול. כי מתי אתה לא בכתר, שאתה לא יודע איפה אתה, וכל דבר נכון. מפיל אותך, אז אתה חייב להתנגד, אתה חייב להילחם, אתה חייב לזוז, אתה חייב זה, ואתה אומר, לא, לא, אני יודעת מי אני יודעת מי אבא שלי, לגמרי. להיות מלכה זה להיות אישה אצילית. ותחשבו על זה, מה זה המילה הזאת, אישה אצילית, שאני רואה אישה אצילית, שהיא עם מאור פנים, שהיא לבושה יפה, והיא נראית כזאת, היא פשוט אצילית, גם אם היא לא לבושה יפה. יש נשים
יש הרבה נשים שהן אציליות, שהן לובשות בגדי כנעניות, הן גם נראות אציליות לחלוטין. מה זה האישה האצילית הזאת? אישה שהיא מרגישה שהיא אצל השם. אני בידיים של השם, אני בהכנעה, אני מקבלת את כל השפע שיש לו להביא לי. אני מקבלת את כל השפע של הבעל שלי יש להביא לי. אני פשוט בקבלה, בתנועה כזאתי, ככה, ולא בתנועה כזאתי, כאילו של שליטה ומלחמה ומגננה, וכמה זה חשוב להיות בתנועה הזאת. להרגיש שאני אצל השם, כאילו, השם איתי, אז מה אכפת לי מה אמרו עליי? יש עוד משהו יפה, שתמרחי על עצמך, ככה אמא שלי לימדה אותי, תמרחי על עצמך את השמן מלכות הזה. פשוט תמרחי את עצמך בשמן מלכות, ואז כן, יורים חיצים, ויש חיצים בחיים גם על מלכות וגם על מלכים, אבל החץ הזה יחליק, הוא לא יחדור אלייך, הוא לא יפצע אותך, את לא תדממי ממנו, הוא לא יזיז לך, כי הוא יחליק ממך, יש עלייך שמן של מלכות. השמן של הספירת מלכות הזאת, זה לשים על עצמי את הכתר ולזכור, אני בת של מלך, אני מקבלת את כל השפע ממנו, אין לי משל עצמי, זה הכל ממנו, ואיזה כיף זה לחיות כאילו בתנועה הזאת שלה. יש נשים שממש לא מתחברות לזה, אני יודעת, כאילו זה מעורר אפילו התנגדות הרבה פעמים. אגב, יצא לכם לקרוא אולי את הספר לדעת להיכנע, שגם התרגום שלו לעברית הוא קצת מאפן, כאילו הכותרת, הוא לא מזמין, אבל ספר על זוגיות מדהים שממש ממש השפיע עליי, שקוראים לו לדעת להיכנע, מישהי גויה, בכלל לא יהודיה כתבה את זה, והוא מאוד מאוד מתחבר עם עליות מלכה הזה. תשחררי, תפסיקי לנסות לשלוט בבעל שלך, אני רוצה לשנות אותו, בסך הכל באתי לשפץ אותו, הוא זקוק לכמה, בואו, הם כאילו מדהימים, אבל יש להם משלהם את החסרונות וכולי. אז כאילו אני אשפץ אותו ואני אגיד לו ואני אנחה אותו, וכן, ותראי, הוא יתלבש יותר יפה והוא ראה יותר יפה והוא ידבר יותר יפה, והוא לא יודעת מה, כאילו תפסיקי לנסות לשנות אותו, זה רק יחריב לכם את הזוגיות, זה רק ישבור אותו. ברגע שתהיי מקבלת ואוהבת אותו כמו שהוא, הוא ממילא ישתנה, כאילו אנחנו משתנים כל הזמן, אבל את כאילו, את מעצימה, כאילו את מעצימה זה גם כאילו מילה כזאת של שליטה, אבל את נותנת לו את המרחב צמיחה שלו, והוא צומח, והוא יהיה הרבה יותר טוב אלייך, כשתפסיקי להיות כזאתי אימא שלו, כי מי נמשך לאימא שלו? בואו, כאילו הגבר לא רוצה את אימא שלו בבית, הוא רוצה את החברה שלו, שהוא נמשך אליה כשיצאתם, וכמה אנחנו צריכות להיזהר, להפסיק להיות האימהות של הבעלים שלנו, אימהות של האנשים סביבנו שמנסות לתקן ולשנות את העולם, להיות כאילו בלקבל, בלפרגן, בלאהוב, ככה, as is, בחסד, כמו שאתה, אני אוהבת אותך, אתה אלוף, כאילו, ולדעת, לשתוק, לא מתוך כאילו לבלוע צפרדעים, מתוך כאילו, אני יודעת שזה הדבר הנכון שצריך לקרות, ואני יודעת שאתה מדויק לי, ואני יודעת שיש לך מלא מה לתת לי, והטוב הזה מגיע, כאילו, האמת היא שבתחום הזה, כאילו, רואים תוצאות ממש מהירות, ככה אני מרגישה על החיים שלי, בעיקר בזוגיות, כאילו, זה לא איזה עבודת חיים ארוכה וסבוכה, לא, ברגע שאת בוחרת להיות מלכה בבית שלך, איכשהו באופן אוטומטי הבעל שלך הוא מלך, הילדים שלך נסיכים, יש לך ממש ארמון בבית שלך, כאילו הבית שלך הופך לארמון, וכל המלחמות אגו פשוט מתמוססות, כי אין על מה לריב, כאילו כשאת לא בהתנצחות, ואת נותנת למנצח לנצח, אז אין על מה לריב, כאילו אין בשר, הוא יכול לנסות בהתחלה להדליק אותך אולי, כאילו בהרגל, אבל ברגע שאת כאילו לא שם, אז גם הוא לא שם, וזה הופך להיות ממש הרמוני ומיוחד, זה כאילו על רגל אחת, אבל זה יכול להספיק באיזשהו מקום, ברגע שאתה מבין את זה, על להיות מלכה בבית שלי, להיות מלכה בתוך עצמי ולחוץ, ותקראו את הספר לדעת להיכנע, הוא ממש יכול לעזור בחיים, מי שבא לה לשפצר את הזוגיות שלה, ושיהיה לה יותר כיף, סתם המלצה, לא תכננתי להגיד את זה, אבל זה מתכתב לי, ואחרי שעברנו, את כל המסע המדהים הזה של 7 הספירות, ואנחנו, הלב שלנו עכשיו, רק העלינו את זה למודעות כבר, הלב שלנו יותר טוב, יש לנו עוד יותר רצון לרוח, עוד יותר רצון לחיבור ולקרבה לעצמנו ולסובבים אותנו ולהשם, אז נחזור, הלב שלנו טוב ואנחנו יכולות לקבל את התורה באמת, זהו מי שהייתה פה, מקבלת תורה, מקבלת רוח, מובטח. אז יש עניין כזה שבשיחות הרבי מצאתי את זה, שחובת הדמיון שלנו, יש ממש חובה לכל אדם לדמיין את מעמד הר סיני, הרי כולנו היינו שם, הנשמות שלנו היו שם, אנחנו נהיה שם גם השנה בבית כנסת אומנם, אבל הוא ממש מדבר על העניין הזה שחייב אדם לדמיין את עצמו, כמו שמדמיינים את עצמנו ביציאת מצרים, לדמיין את עצמו במעמד הר סיני. ויש תרגיל מדהים לזה, קל להשגה, מי שהעייפה יכולה לצאת, אני אשלח את זה בוואטסאפ אחר כך, אני יודעת שחרגנו מהזמן, אבל ממש לעשות תרגיל של דמיון מודרך,
אימא שלי לפני מעל 20 שנה הקליטה את זה, אבל עדיין זה רלוונטי מתמיד. אני עפה על זה, הילדות שלי עפות על זה, לפני השינה מישהי לא נרדמת, טיק טיק, אני שמה לה הרפאיה, יש לה כזה דיסק של 5 הרפאיות, דיסק, זה כבר לא בדיסק, אבל סתם הרפאיה לדמיין את מעמד הר סיני. אז אני ממליצה לנו לעשות את זה. רוצות לעשות את זה רגע ביחד, או רוצות לעשות את זה רגע ביחד? אז מי שככה, מי שיושבת שתהיה נינוחה, מי ששוכבת שתהיה עוד יותר נינוחה, ואני שמה רגע, תגידו לי ששומעים את זה. הרפאיה שומעים את זה? מספר 4. שומעים? כן, כן, שומעים. אז יאללה, בוא נרפה התבוננות ביחד. מעמד הר סיני. יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון. ההתחלה היא ידיעה, וידיעה זו אינה מופשטת, אלא ידיעה חושית ממש. הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם להשם אלוקיך, ושמע בקול השם אלוקיך, ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום. ספורנו מסביר, הסכת צייר במחשבתך, ושמע התבונן, ושמעת בקול השם אלוקיך. כשתצייר זה ותבין, תשמע בקולו בלי ספק. מצאי לך מקום נוח להירגע ולהרפות. נשמי מספר נשימות עמוקות, וראי כיצד הבטן עולה עם הנשימה ויורדת עם הנשיפה. הרפי את כל גופך. הרגישי איך כל גופך כבד כבד. הרגליים כבדות. אגן הירכיים. בטן תחתונה. בטן עליונה. בטן חזה רפוי ונינוח. חגורת הכתפיים רפויה. ידיים כבדות כבדות. הגב רפוי ונינוח. הראש כבד. לכי בדמיונך כעת אל המדבר. ראי מולך את הר סיני. ראי את העם כולו עומד מסביב, וההר עשן כולו. שמעי את הקולות, ראי את הברקים, ראי את הענן הכבד שנמצא על ההר. שמעי את קול השופר החזק, והרגישי את יראת הרוממות. ראי את ההר עשן כולו, כי ירד אליו השם באש. הרגישי אחדות גדולה יחד עם כל עם ישראל. קול השופר הולך וחזק. משה ידבר, והאלוקים יענה לו בקול. הר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו השם באש. ויעל עשנו כעשן הכבשן, ויחרד כל העם כולו. הרגישי את יראת הרוממות שמתלווה למעמד הגדול והנשגב הזה. שמעי את קולו של האחד אומר את כל 10 הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים.
לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם, ולא תעבדם, כי אנוכי השם אלוקיך. אלקנה, פוקד עוון אבות על בנים ועל שלישים, ועל רביעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים לאוהביי, ולשומרי מצוותיי. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. הרגישי את חרדת הקודש, התחברי לעם ישראל כולו, והמשיכי לשמוע ולחוש. זכור את יום השבת לקודשו. 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך ובתך, עבדך ואמתך, ובהמתך וגרך אשר בשעריך. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. הסתכלי סביבך, ראי את העם כולו חרד, את ההר כולו עשן, חרדת קודש ממש, והכל הולך וגובר. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך על האדמה, אשר השם אלוקיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ועבדו ואמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך. ראי את כל העם באותך, רואים את הקולות, את הלפידים, את כל השופר, ואת ההר העשן. ראי את כולכם נעים ועומדים מרחוק. מעמד הר סיני. אומר הרב וולבה בספרו עלי שור, יש לדעת שאם אין לאדם שום ציור ממעמד הר סיני, אמונתו בתורה מן השמיים רופפת. לכן חזרי שוב ושוב וראי את מעמד הר סיני כאילו היום. תורה מן השמיים אינו כלל מופשט, אומר הרב וולבה בסמכות התורה, אלא התקרבות נוראה של בורא עולם אל עולמו כאן, וכל עוד שאין לאדם ציור חי מזה, אינו יכול להבין ולהשיג משמעות העניין של התורה מן השמיים. וואו, אני מקווה שיש פה עוד מישהי, ואם לא זה סבבה. זה היה באמת ארוך. אנחנו פה. מדהימות. אז תודה לכל מי שהשתתפה, באמת חשוב לתרגל את הקטע הזה של לדמיין את מעמד הר סיני, שזה לגמרי, איך היא אמרה, כאילו, אומר הרב וולבה, שמי שאין לו ציור של מעמד הר סיני, אמונתו בהשם מעורערת, אז כדי להתחזק באמונה, להתחזק ברוח ובשמחה שלנו, טוב לעשות את ההתבוננות הזאת עוד לפני חג שבועות. אני גם אשלח את ההקלטה, מי שרוצה, של ההרפאיה הזאת. וממש תודה לכל מי שהייתה. אני רוצה, אם אפשר, חלק מהמצגת שהסברת על כן, אני אשלח לך הסודות. הכל. בטח. תודה רבה.